בוקר טוב, צהריים טובים לכל אחד מכם מתי שהוא קם. מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר וכל כיוצא בזה. אני אשתף את המסך. כמה שניות עד שכולם יצפו. אני אגיד לכם מה אנחנו עושים היום. רגע, הוא חושב. הנה, עכשיו הוא טוען שכולכם כבר רואים אותו. מה שאנחנו עושים היום זה בגדול שני דברים. אנחנו מדברים על מה שנקרא טיעונים וכללי עסק. בואו נראה כמובן מה זה. ולאחר מכן נתחיל את הנושא של מה שנקרא פרדיקטים, מה שנמשיך אותו בחלקו גם בפעם הבאה. הדברים, כמו שכבר אמרתי בעבר, אמורים להיות מאוד מקבילים למה שקרה בהרצאה 3 בסמסטרים הקודמים. אז הכותרת היא כזאת, תקפו טיעונים, אחרי זה נדבר גם על מה זה כללי עסק. טוב, יש פה שני מילים שאנחנו לא סגורים על מה הן אומרות ברמה המתמטית, לא מה זה תקפות, לא מה זה טיעונים, אז אנחנו צריכים להסביר את הדברים לאט לאט. אז מהו טיעון? אז טיעון הוא בפשטות, בלי קשור להגדרות מדוקדקות, אוסף של הנחות, אפשר לקרוא לו גם נתונים או משהו כזה. נו, נתונים, סבבה. שבסופו מסקנה. למשל, סתם יש לדוגמה של הטיעון. אם אני רעב, אני אוכל, איזה מאכל אתם אוהבים? המבורגר. המבורגר. שווארמה. אוקיי, או, שווארמה, תודה. Women of culture, מה שנקרא. שווארמה, נעשה פסיק נקודה או נקודה או פסיק שנשמע לכם נכון בעברית. אני רעב. לכן אני אוכל שווארמה. זה טיעון. יש כאן בטיעון שתי הנחות, או נתונים. נכון? א', עושה את זה אולי בשורות נפרדות שיראה את זה טוב. אם אני רעב, אז אני אוכל שווארמה, וב', אני רעב, ויש כאן מסקנה אחת. אני אוכל שווארמה. ההנחות יכולות להיות רבות, יש גם טיעון עם הרבה הרבה הנחות, אבל בכל טיעון יש מסקנה אחת. מה נובע, או לאו דווקא נובע, מההנחות שלנו, בסדר? אז בכל טיעון, אז אכן, בטיעון יכולות להיות, בדרך כלל זה ככה, כמה הנחות, מסקנה יש רק אחת. אפשר לדבר על כמה טיעונים בנפרד, כן? אבל המסקנה היא תמיד יחידה, כשמדובר בטיעון. איך אפשר לסמן את הדברים האלו מתמטית? בסדר? אז מבחינה מתמטית, כדי, איך זה אחרת? כדי לסמן טיעון מבחינה מתמטית, אנחנו צריכים להצרין, כלומר, לכתוב בכתיב מתמטי, והסכמנו את המילה הזאת, אבל בואו נזכיר את זה שוב פעם. את ההנחות והמסקנה. לאחר מכן, בין ההנחות רושמים וגם, ומההנחות למסקנה, מסמנים חץ כפול. אז לא כותב. אוקיי, זה כן כתב, פשוט הוא חשב. מסמנים חץ כפול, יעני משהו כזה. אוקיי, זה כרגיל, תיאור כללי, זה מאוד מקסים, באמת, זה להכיר להורים. אבל כל עוד לא ראינו דוגמה או עדיף דוגמאות, אין שום סיבה שנתחיל לנסות לקוות להבין. אז מה קורה בדוגמה שלנו? למשל, בדוגמה שלנו, טיעון יחסית פשוט. אם נסמן, זו כאילו ההצרנה, ב-P את אני רעב, וב-Q את אני אוכל שווארמה, אז הטיעון שלנו הוא הטיעון הבא. הנחה אחת זה ש-P גורר Q, כרגיל אני שם סוגריים, לא מסוגרים משחקים של סדר קדימויות, והנחה שנייה זה P, כמו שאני רואה. אז אני, כמו שאמרתי, שם בין ההנחות וגם. עכשיו שיש לי את אלה, מה אני רושם בינן לבין המסקנה, שהמסקנה זה Q, אני שם את החץ הכפול הזה. אני שם פה Q. אז זו הדרך שלנו להצרין טיעונים. שימו לב
פער בין החץ הרגיל, שאנחנו מכירים כבר, זה השבוע השלישי, לבין החץ הכפול, שהוא היום, היום חדש. החץ הרגיל זה קשה. כן, זה אחת מהנתונים, אחד מהנתונים שלי, מופיע גרירה. יש לי אם אז. החץ הכפול הוא זה שמבדיל בין ההנחות, כלומר, את זה ואת זה אני יודע, לבין המסקנה, שאני רוצה שבאמת תתקיים כשההנחות מתקיימות. שאלות על הדברים שאמרנו עד לפה, חברים. שימו לב שרוב הטענות המתמטיות בפועל הן בעצם כאילו טיעונים. כן, נתון לי המשולש משולש שוקיים, נתון לי זה חוצה זווית, אזי, כלומרים אזי מתמטיקאים, אזי, ככה וככה. יש דרכים נוספות לסמן טיעונים, החוברת מזכירה עוד איזה אחת או שתיים, אבל אנחנו נשתמש בדרך הזו. אז אין סיבה להזכיר דרכים נוספות. מה מעניין אותנו בטיעון? מה שמעניין אותנו בטיעון, מה ש... זה מצונן, זה מלא אולי. מה שמעניין אותנו בטיעון, שנדגיש את כל העיצורים כמו שצריך, הוא האם הטיעון תקף. האם תקפותו של הטיעון. מה זה תקף? אז טיעון נקרא תקף אם אינטואיטיבית זה גרירה. אנחנו גם נראה עוד מעט שיש קשר הדוק בין החיצים, לא סתם שניהם זה, אבל עדיין, מדברים כמו שאמרנו עכשיו, משלבים מעט שונים, זה קשר וזה איכשהו משהו ברמה גבוהה יותר, נדבר על הטיעון עצמו. טיעון נקרא תקף אם בכל פעם שהמסקנות הן טרו, ובא לכם נכונות, אז ההנחות הן טרו. גם כשאני לומד את זה בכיתה, כל הזמן יוצא לי מהפה, לא יודע למה, במקום הנחות, מסקנות ולהפך, שימו לב שלא משקר. אם בכל פעם שהנחות הן טרו, אז גם המסקנה היא טרו. בכל פעם שבאמת, אם אני רעב אני אוכל שווארמה, ואני רעב, אז מסקנה שאני אוכל שווארמה, אני רוצה שזה יהיה טרו. אם לא, אז הטיעון לא תקף, כן? אם יש מצב שבו ההנחות כולן טרו, אבל המסקנה בכל זאת פולס, אז הטיעון איננו תקף. בואו נבדוק אם הטיעון שלנו תקף. קודם כל אני כבר רואה שאם מדובר על true, false, false, true, יש לי כבר דרך אחת לבדוק את זה, באמצעות טבלת אמת. כן, אז כך, אנו יכולים לבדוק האם טיעון הוא תקף, באמצעות טבלת אמת. בפשטות מה שרשמתי פה. לבדוק שבכל שורה, לא רק לי פה המילה אמת, לבדוק האם בכל שורה שבה כל המסקנות, כל ההנחות הן true, גם המסקנה היא true, או שאולי יש שורה שתוקעת אותנו. זה הורס את זה. בואו נבדוק למשל האם הטיעון שלנו תקף. זה למשל, נבדוק את תקפות הטיעון מהדוגמה האחרונה. אז שימו לב, בגלל זה אני גם אוהב את הדרך רישום הזאת. אבל מי שאמרתי שיש דרכים נוספות וכל עוד לא נציג אותן, אנחנו רוצים לבדוק את כל השורות שבהן כל ההנחות נכונות. תכלס, מה זאת אומרת כל ההנחות נכונות? לפי ערכי האמת של קשר וגם. זה שהווגם ביניהן הוא טרו. אז בפועל, מה שנוח לעשות בטבלה, זה לרשום עמודה של כל ההנחות מחוברות זו לזו בווגם. פה יש רק שתיים. בהמשך אולי נראה טיעונים עם קצת יותר הנחות. וכמובן, תרגול, תרגיל בית בזה. ואז בעמודה הזאת, לבדוק האם בכל פעם שיש טרו, גם בעמודה של המסקנה יש טרו. אז למשל בדוגמה האחרונה, בוא נעשה הוספת טבלה כרגיל, אז כמה עמודות אני רוצה? כמובן P ו-Q, זה אני מתחיל, ויש לי P גורר Q. עכשיו לכאורה זה כבר מספיק לי. זה כבר מספיק לי, כי יש לי עמודה של P, יש לי עמודה של P גורר Q, ויש לי עמודה של Q. ואני יכול לבדוק, כל פעם שזה טרו, זה טרו. אבל כדי שיהיה נוח להסתכל, אני רוצה להוסיף עמודה נוספת, כמובן שהוסיפי אותה באיזה מקום לא קשור, שנייה אני אוסיף את זה שוב, אני רוצה להוסיף עמודה נוספת שבה אני אסתכל על הווגם הזה, כמו שאמרתי, בין ההנחות. להוסיף עוד עמודה של Q שיהיה נוח להסתכל ויזואלי, זה אפשרי, אבל זה כבר נראה לי מיותר. בואו אני אשים את הערכים הבסיסיים, כרגלנו כבר. True, false, false.
وفولس وفولس. בואו נמלא את הטבלה, אנחנו יודעים איך למלא אותה. גרירה זה פולס רק ששניהם פולס, וכל השאר טרו. הוא שאני לא ממציא. ואני עושה, וגם, שימו לב בין אלו עמודות, הראשונה והשלישית. וגם זה טרו כששניהם טרו. אם אני לא משקר, זה קורה רק פה, נכון? כל השאר זה פולס אחד לפחות. הוא שרשם את דברים כמו שצריך. עכשיו השאלה היא כזו, האם בכל שורה שבה ההנחות הן true, גם המסקנה היא true? אנחנו רואים שהתשובה היא כן. כן, יש שורה אחת, נכנס את זה בעברית, יש שורה אחת שבה ההנחות הן true. כנראה מה שאמרתי על פני לשאול עכשיו בסוגריים, כנראה שנוח לעשות עמודה נפרדת לכל ההנחות במרכאות בבת אחת שמחוברות זו לזו בתגם. אז כאילו כל השורות שכולם טרו, פשוט השורה שבה ההנחות כולן ביחד הן טרו. ובשורה הזו, בשורה הזו המסקנה Q אכן גם היא טרו, ולכן הטיעון תקף. מאוד הגיוני גם הטיעון הזה, כן? אם פי גורר קיו ואני יודע שפי, אז מן הסתם יקרה גם קיו. אם אני רעב, כשאני רעב ואני אוכל שווארמה, אז אני כנראה אוכל שווארמה בקרוב. בעזרת השם, מה שנקרא. בפה שלך לאלוהים. שאלות על הדברים שרשמנו בדקות האחרונות, חברים? אז זו דרך לבדוק האם טיעון הוא תקף באמצעות הטבלה. כרגלנו, כמו בשקילויות, כמו ב-CNFDNF, אני רוצה להציג גם דרך אחרת, איך אני יכול לגשת, איך אני יכול לגשת לבדיקת תקפותו של טיעון, שלא באמצעות טבלה. ילד, אפשר רגע לשאול שאלה? כן, אני משה. בעצם פה בטבלה הסתכלת על השורה הראשונה שבה כולם טרו, ובגלל זה אמרת שהטיעון תקף? כאילו, אם לפחות יש שורה אחת שהכל בטרו, בגלל זה הטיעון תקף? לא, השאלה היא מה זה הכל. אני צריך שבכל מקום שההנחות, סליחה, הן true, אצלנו זאת אומרת רק השורה הראשונה, גם המסקנה תהיה true. אצלנו המסקנה זה Q. אז כמו שגם שמנו פה, מסקנה Q. אז באמת, בשורות, בכל זה רק אחת בדוגמה הזאת, בשורות שבהן כל ההנחות true, גם המסקנה true. ולזה אני קורא תקף. Okay, אם תודה. היו בשורות שבהן ההנחות true, והמסקנה הייתה false, אז הייתי אומר שהטיעון לא תקף. שוב, אפילו שורה אחת, כבר תוקעת אותנו. אוקיי, תודה. שאלות נוספות, חברים. בעצם מה שאנחנו רואים עכשיו זה הגרירה ההגיונית יותר, כביכול? לא יודע, אפשר לומר? הגיוני זה מילה מאוד מסוכנת במתמטיקה. כאילו מה שאנחנו מכירים, שאם זה, אז זה. כאילו שתי... ולא כאילו כמו קשר הגרירה הרגיל שהוא פועל בשונה קצת. הייתי אומר ככה, שהחץ הכפול, במרכאות כפולות ומכופלות, מדבר על גרירה במציאות, בסדר? אם אני רעב, וכשאני רעב אני אוכל שווארמה, אז אני אוכל שווארמה, אנחנו יודעים שזה משהו שיקרה בפועל, אם באמת ההנחות הן טרו, כן? הגרירה הלוגית, כמו שגם דיברנו לפני שבועיים, די באריכות, היא יכולה להיות true גם כשההנחות הן false, מה שלא מעניין במציאות, כמו שגם אמרנו אז. אם כאילו אני לא רעב, או כשאני רעב אני לא מתאכל שווארמה, אז כל הטיעון הזה לא מעניין בכלל. לא אכפת לי אם הוא נכון או לא, במציאות. לוגית, כמו שבאמת דיברנו לפני שבועיים על קשר הגרירה, אנחנו כן רוצים לתאר את כל המקרים, גם כשהנתונים זה false, מה קורה למסקנה. אבל, ברמת ה... שוב, תכלס, אם בא לכם, או המציאות, או לפתור שאלה בפועל, כמו שגם אמרנו, נצטרך את זה יותר בשבוע הבא, לא אכפת לנו מתי ההנחות הן false, אלא רק מתי כולן true, ואז אם כל ההנחות true, אנחנו יוצאים לדרך, בואו נבדוק האם גם המסקנה היא true. ואז באמת, זה יותר מתאים, זה כאילו החץ הכפול, תכלס, וזה יותר מתאים לחיים עצמם, לפתרון שאלות בפועל, כל אחד שיקח את זה לאן שהוא רוצה. שני הדברים מאוד הגיוניים, הסברנו ברכות רבה את ההיגיון מאחורי ערכי האמת של קשר הגירה עוד לפני שבועיים, אבל הפער ביניהם
הוא באמת הפער הזה. מה אנחנו עושים בפועל, ומה קורה ברמה הלוגית הבסיסית יותר, הקרירה יותר, זאת שחייבת להתייחס לכל דבר ודבר. וזה באמת מוביל אותי למשפט הבא, שני הדברים שאת עכשיו עניתי, וגם מה שרציתי להגיד. רציתי להגיד איך אני יכול לגשת לבדיקת תקפות של טיעון, שלא באמצעות טבלה. כלומר, אני צריך לקחת את הפסוקים ולשחק איתם דברים. אז זה עובד לפי המשפט הבא. אני מתעתד ככל שהזמן יתיר להוכיח את המשפט הזה, אבל לא עכשיו, דווקא בשבוע הבא. נצל אותו כדי לתאר משהו אחר. מה המשפט שאני רוצה לתאר? זה המשפט הזה. מה בעצם המשפט, בא לכם להוסיף פה בצבע אחר, הוא זה שמקשר בין חץ כפול לחץ רגיל. יש לי איזשהו העדפה לאיזשהו צבע? שאני אבחר. כחול. אוקיי. אז המשפט בעצם הוא מקשר מתמטית בין החץ הכפול לחץ הרגיל, אם אתם רוצים. הוא אומר את הדבר הבא. הטיעון, בכוונה אני כאילו משתמש ב-A ו-B, לאו דווקא P ו-Q, אני חושב שזה יכול להיות כמה פסוקים. פה זה A זה כאילו כל ההנחות בבת אחת, כמו שזה כל ההנחות בבת אחת, ו-B זה המסקנה. הטיעון הזה הוא תקף אם ורק אם הפסוק עם חץ רגיל הוא טאוטולוגיה. שוב, הוכחה אני כן חושב שאני אעשה, אבל לא עכשיו, ולנצל את זה באמת לעשות את זה מחר. לא מחר, סליחה, שבוע הבא. שבוע הבא, בהקשר מעט שונה. מה המשפט נותן לי בפועל ברמה הטכנית? ברמה הטכנית, פירוש הדבר שכדי לבדוק האם הטיעון A חץ כפול B הוא תקף, אנחנו, מספיק לנו, דיברנו שבוע שעבר על המספיק וזה, מספיק לנו לבדוק האם הפסוק A גורר B הוא טאוטולוגיה. מה זה, איזה יתרון יש בזה? גם טאוטולוגיה אני יכול לבדוק עם טבלה, נכון? גם את זה אפשר לבדוק עם טבלה, אבל יש כאן יתרון נוסף. אפשר לבדוק האם A גורר B הוא טאוטולוגיה, גם בלי טבלה. כמו שאנחנו יודעים עוד מהשבוע הראשון, אלא עם זהויות ידועות וכיוצא בזה. ולעיתים, כמו שדיברנו בשבוע הראשון, ככה בסוף ההרצאה, לפעמים יותר נוח טבלה, לפעמים יותר נוח עם שקילויות. למדנו בדיוק על מה ההבדל ביניהם. טבלה יכולה להיות מאוד ארוכה. אם יש לי שלושה פסוקים, זה כבר שמונה, ואם יש כמה פסוקים בדרך, זה, לא יודע, שמונה שורות וכמה עמודות, אני לא יודע. קל וחומר אמרנו, אז אם בטעות אני מקבל משהו עם ארבעה או חמישה, או אני ארך כמה פסוקים בסיסיים, טבלה נהיית פחות ריאלית בגלל הזמן שצריך לכתוב אותה. אבל מה היתרון של טבלה? יינג והיינג. לא צריך לחשוב, זה מאוד מאוד טכני למלא את ה-T וה-F האלה, לפי הטבלות שאנחנו מכירים. עם שקילויות, הרבה פעמים זה הרבה יותר קצר מטבלה, שורה, 2, 3, 4. אבל צריך לחשוב. בפועל, שזו דוגמה בהרצאה, ראינו שהחשיבה היא לא באמת כזו מאתגרת, כמו שאמרנו בת ראשון, אלא בזמן אמת יש מעט מאוד שקילויות שאני יכול להתשמש בהן בפועל, בכל שלב ושלב, בהוכחה. סתם של הדוגמה, בואו נעשה את התוכחה של הטיעון הזה. אז למשל, הטיעון, בואו נוכיח כך שהטיעון מהדוגמה האחרונה הוא תקף. כלומר, נוכיח שהפסוק עם חטא רגיל הוא טאוטולוגיה. שימו לב, לא עושה משחקים של סדר כתיביות וזה, כמו שאמרתי כמה פעמים בשבוע הראשון. אז A, ההנחות, זה כל זה בטיעון, וה-B, זה המסקנה, נוכח שהפסוק הוא טאוטולוגיה. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. כרגלנו אפשר לעשות את זה עם כלל הגרירה או משהו כזה. עד שנראה אנחנו מגיעים. יש פה שתי גרירות, כמו שאמרנו בעבר, גרירה זה קשר פחות כיפי. ראינו את זה בעריכות בהרצאה אחת. אז כלל הגרירה הזה שנפטר ממנו הוא בהחלט מצרך נדיר. אני אשתמש בו כמה שיותר. אז P גורר Q, תראו שלא מרמה, זה not P או Q, וגם P, ופה יש עוד חצי עם Q.
עכשיו אפשר לעשות עוד כלל גרירה כבר על הדרך אם רוצים, או קודם כל לפתוח פה עם פילוג ואז לעשות גרירה, לא יודע איך שזורם לכם. כרגיל, אם אנחנו קצת יותר חופשיים פה, טבלה היא מאוד תחת, תעשה א' ב' ג' תקבל ד' ה' ו', ופה, אתה יודע, תבחר מהטבלה שקילות, תעשה איך שאתה רוצה, אז יש פה קצת יותר חופש, קצת יותר מדרך אחת להגיע אל הפתרון. בואו נניח שנפתח את הסוגריים האלה טיפה, נסדר אותם, ואז שנחליט שסיימנו, נעשה עוד פעם כלל גרירה עם החטא הזה. אז אני משתמש פה בפילוג, תראו שאני עושה את זה טוב, יש לנו not p, וגם שהיה בחוץ נכנס פנימה, וגם p, או q וגם p, וכל זה אמור לגרור q, ואנחנו יודעים ש not p וגם p זה false. not p וגם p זה false. בואו נשנה נרשום מה הנימוקים שבהם השתמשנו. המעבר הראשון, כמו שקורה בשמאל לימין, הוא כלל הגרירה, המעבר השני פילוג, והשלישי, מה שנקרא שם בחוברת סתירה בסיסית או משהו כזה, לא סגור על השמות, כמו שהדגשתי בפניכם בהרצאה אחד, גם אתם לא צריכים לזכור את השמות בעל פה, העיקר לזכור מה הכלל אומר, וכמו שאמרתי אז, מה לזכור כך בכללים? אני מאמין שרובכם כבר נמצאים במקום אחר, מה שהראיתם לפני שבועיים, לגבי ידע שלכם על כללי השקילויות, אם פתרתם את הרגילים גם השבוע וגם שבוע שעבר, קשה להתחמק, כמו שאמרנו אז, מלא לזכור את זה. עכשיו תנסו לשכוח את זה. זה האתגר עכשיו. בואו, אז נמשיך. F או פסוק כלשהו A, שקול ל-A, זה שם אני כמה חוברת בליעה, משהו כזה, אני לא זוכר את השבועות כמו שאמרתי. ולכן, הפסוק שלנו, שיש בו F או משהו, אני פשוט יכול לוותר על ה-F, כמו שגם ראינו בהקשר מעט שונה ב-CNFDNF שבוע שעבר. סתם לרשום פעמיים סוגריים, אני לא צריך, אני ארשום רק סוגריים אחד כבר וזהו. מסוקים. ועכשיו יש לי גרירה, אני אעשה שוב פעם גרירה. או שוב פעם כלל הגרירה, שאומר שזה שלילה על הדבר הזה. נוט, Q וגם P. או Q, כמו גרירה, פשוט עכשיו הפסוק שגורר זה Q וגם P, אני שם עליו שלילה, ואז או ה-Q. טוב, יש לי פה דמורגן, נכון? עושים פה דמורגן, אז יש לנו פה not Q, או not P, בואו נעשה הכל בסוגריים, או Q, שהיה פה, ככה כשהגענו מה שנקרא. עכשיו אנחנו יודעים שהכל זה או. אפשר לשים איפה שרוצים את הפסוקים, איפה שרוצים את הסוגריים, מן הסתם נרצה לשים את Q ביחד עם not Q, ואנחנו יודעים ש-Q ביחד עם not Q זה true, ו-true או איזשהו פסוק, אנחנו יודעים שזה שקול ל-true, עוד אחת מהשקילויות הידועות, ואכן קיבלנו שהפסוק הוא טאוטולוגיה. טאוטולוגיה. לפי המשפט, כמו שכבר הסברנו, פירוש הדבר שהטיעון, בשפת הטיעונים, הוא באמת תקף. זה true or not p שם, לא? true or not p, כן, אפשר להתענות בשני הזה, אני עושה עוד מאוד. כמובן חברים, אמרנו בעבר, יש טעויות, תשימו לב, זה התפקיד שלכם, זה העבודה שלכם פה. נזק הצדדי זה גם שאתם לומדים משהו, אבל העבודה שלכם זה לתקן את הטעויות שאני עושה. אז אין פה משהו חדש ברמה הטכנית, כבר עשינו שקילויות יותר גרועות מזה, מן הסתם בתרגיל הבית ובתרגיל בתרגול, דברים גרועים יותר רצינו לעשות, תכלס גם ב-CNFDNF שבוע שעבר שמענו איך אני מוצא אותם עם שקילויות, יש שם את הדברים מסריחים יותר, אבל זה נותן לי דרך אחרת, שוב, עצם העובדה שלי דרך אחרת זה כבר טוב. יש מקרים שבהם יותר נוח טבלה, כן, פה יותר נוח טבלה. מצד שני גם צריך לקחת בערבון מוגבל את כמה זה יותר נוח כשאני עושה את זה, כי אני עושה את זה מאוד לאט. כי אני רוצה שנבין, אני גם כותב את זה יותר לאט מה שהייתי כותב בדרך כלל. אני רושם יפה את הנימוקים ולא רק מעל מה עשיתי, כן? ככה בקטנה. אבל עדיין, כמו שאמרנו מקודם, יש יתרונות וחסרונות לטבלה, יתרונות וחסרונות לחיים שקילויות. עצם העובדה שיש לנו דרך נוספת, לא מזיק. לא אומר שזה הדבר הכי יעיל שראינו אי פעם, כן? אבל לא מזיק. שאלות על הדברים שעשינו פה, חברים. בדקות האחרונות? לי יש שאלה אלעד? כן.
רק רציתי לשאול, בגלל שרשמת כאילו שזה מהדוגמה האחרונה, לא היה בסוף את הגרירה של ה-Q, אז רציתי לשאול אם זה פשוט הוספת עכשיו אקסטרה, או שזה כאילו לא יודע, משהו שחייב להתווסף. לא, אז שוב, תראה מה המשפט אומר. המשפט אומר ככה, אם יש לך טיעון, ואתה רוצה לבדוק שהוא תקף, אתה יכול לעשות את הדבר הבא במקומו. במקום החץ הכפול תשים חץ רגיל, ותבדוק האם הפסוק שקיבלת הוא טאוטולוגיה. אז זה היה הטיעון שלנו, ומה שעשינו זה לקחת את החץ הכפול בו, שעשינו את זה פה, הטיעון, סיפור מפורשות כאן, מהדוגמה האחרונה הוא תקף, אני לוקח את החץ הכפול, מחליף אותו בחץ רגיל, מקבל את זה, ואז אני בודק האם הפסוק שקיבלתי הוא טאוטולוגיה. המשפט טוען שזה אותו דבר. הטיעון תקף כשהפסוק הוא טאוטולוגיה, ולהפך, זה אם ורק אם. שוב, לעצם נכונות המשפט, שהוא משפט מאוד הגיוני, אבל עדיין, אולי צריך להגיד משהו שניים ברמה המתמטית, אנחנו נידרש, אם הזמן יתיר, בשבוע הבא. נוקח אותו מפורשות, אבל בשבוע הבא. הבנתי. אז זה בעצם כאילו, אם יש את החץ הכפול, זה אומר שאנחנו טוענים שיש תאוטולוגיה, כאילו, לפני. זאת אומרת שפסוק הגרירה המתאים הוא תאוטולוגיה. אוקיי, תודה. שאלות נוספות, חברים. תראו, משהו לגבי שנייה המינוח, איך קוראים לדברים? אמרנו שיש כמה סימונים לטיעון תקף, סימון אחד מספיק לי, זה סימון הטוב גם, עם החץ הכפול וגם בין ההנחות, אבל לגבי המינוח אולי שווה לומר את הדברים, כאשר הטיעון A ו-B תקף, אז בכל פעם ש-A יתרו, גם B יתרו, זה ההגדרה. אם אני רוצה, בהינתן טיעון תקף, לדבר על הפסוקים שבתוכו, מה הקשר בין A ל-B? אפשר להגיד כמה דברים, לא יודע, A מתקף את B, משהו כזה, אנחנו אומרים את הדבר הבא, אז אפשר לומר ש-A הוא מה שנקרא גורר טאוטולוגית את B. לפי המשפט האחרון, המינוח הזה נשמע הגיוני, כי מה זה אומר שהטיעון תקף? זה אומר שכאשר הפסוק A גורר B, הוא טאוטולוגיה. זה פסוק A גורר B טאוטולוגיה, אני קורא לזה A גורר טאוטולוגית את B, או ש-A מספק את B. satisfies. מילה קצת גבולית, אבל זה גם מה שבדרך כלל לוגיקנים משתמשים בו. החוברת מדברת קצת על גרירת האוטולוגיה, גרירת האוטולוגית. שוב, גרירת האוטולוגית זה מתאים למשפט. הגרירה היא תאוטולוגיה, אז איך נקרא לפסוקים? שוב, כל המתמטיקאים חשבו, אם הגרירה היא תאוטולוגיה, בואו נקרא להם גרירת האוטולוגית. זה רעיון. אם אנחנו מדברים על גרירת האוטולוגית, אחרי שיש את המינוח כאילו, מה אני יכול לדבר בנוסף גם? אני יכול לדבר על שקילות כזאת, נכון? על גם A גורר תאוטולוגית את B, וגם B גורר תאוטולוגית את A. נכון, אז כעת, אם שני הטיעונים, A חץ כפול B, ו-B חץ כפול A תקפים, אנחנו יכולים לומר, אפשר לסמן A חץ כפול משני הצדדים, זה נראה לי איפיף פשוט, כן? A חץ כפול משני הצדדים B, ולומר שהפסוקים A ו-B הם מה שנקרא שקולים טאוטולוגית. באופן דומה לגרירה של 1, שזה גרירה, אז שחץ כפול, אז לא קוראים לזה אם ורק אם טאוטולוגית, או גורר כפול טאוטולוגית, קוראים לזה פשוט גרירה, שקילות טאוטולוגית. אפשר, בדומה למשפט האחרון, ולמשפט על גרירה טאוטולוגית, זה, פה נושא רווח, כן, בין המשפט עצמו, לבין מה עושים איתו, היה משפט על גרירה, אפשר לנסח משפט דומה על החץ הכפול, הטיעון הזה תקף, או במילים אחרות, הפסוקים גוררים, כאילו שקולים טאוטולוגית, אם ורק אם הם פשוט שקולים. כל פעם שזה טרו זה טרו ולהפך. למשל, בדוגמה שלנו, כנראה שהפסוקים לא שקולים. כן, זה ש... P וגורר Q וגם P גורר Q זה הוכחה שנכון, אבל אם יש לי סתם נתון Q, אין לי שום דרך לדעת ש-P מתקיים, או זה כן אם הנתון הוא אכלתי שווארמה. לא יודע אם הייתי רעב, כן, לא יודע אם כשאני רעב אני תמיד אוכל שווארמה או משהו כזה. אז ה-Q
הכיוון הזה הוא לא לשני הכיוונים, הוא רק לכיוון אחד. אבל אפשר לדבר גם בשפה הזאת על שני הכיוונים. שאלות על הדברים שאמרתי פה בדקות האחרונות, חברים. אוקיי. אז תראו. השלב הבא שלנו, שעדיין קשור לטיעונים, זה מה שנקרא כללי היסק. הרעיון הוא כזה. אנחנו בהרצאה הראשונה, דיברנו על טבלאות אמת והיום את הקשרים, דיברנו על שקילות לוגית, והרי אנחנו בודקים שקילות עם הטבלאות, ואז אמרנו ככה. אם אני, יש לי כאילו רשימה של שקילויות שאני כבר יודע שהן הנכונות, אני יכול להשתמש בהן כדי להוכיח שקילויות נוספות. וכפי שראינו פה, בצעות המשפט הזה, אפשר להשתמש בשקילויות כדי להראות שטיעון הוא תקף. אבל אפשר לשאול את השאלה הבאה. למה שלא ננסח כמה טיעונים שאנחנו יודעים מראש שהם תקפים, למשל הטיעון הזה, הראינו עכשיו שהוא תמיד תקף, בהינתן כמה טיעונים שתמיד תקפים, בואו ננסה, כמו שבאמצעות שקילויות ידועות, הוכחנו שקילויות נוספות, באמצעות טיעונים ידועים, נוכיח תקפות של טיעונים נוספים. עכשיו, הכללים האלה, אני לא קורא להם שקילויות, כי זה לא שקילויות, זה רק גרירה בכיוון אחד. אנחנו קוראים לזה כללי עסק, משון, לא שריפה, אלא משון מסקנה. אני רוצה לדעת להשיג דברים. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה בעצם, כמו במקרה של שקילויות שתנו רשימה נאה, לתאר פה רשימה של כללי עסק. יש לנו קצת יותר, יש פה שבעה בסך הכל. יש כאן שבעה בסך הכל. ואחרי שאני ארשום אותם, כל אחד נתן כזה אינטואיציה למה הוא נכון, אבל לא יודע אם נוכיח, כי כבר, כפי שתראו, הוכחה עצמה היא לא מסובכת, ואולי נוותר על זה. אחרי שאני ארשום את כל כללי העסק, אני רוצה להדגים איך אני לוקח טיעון, ובאמצעות כללי העסק, מוכיח שהטיעון הוא תקף. בסדר? אז שוב, כאילו מה שאמור לקרות עכשיו, זה במקביל למה שקרה בחלק השני של ההרצאה הראשונה, עם שקילויות, רק עם חץ כזה ולא עם שקילות. אז כללי העסק, נתאר רשימה צרה יחסית, של כללי עסק ידועים, שבאמצעותם ניתן להוכיח, כלומר, מה זה כללי עסק? כללי עסק זה טיעונים שאנו יודעים שהם תקפים, ידועים, ושבאמצעותם ניתן להוכיח את תקפותם של טיעונים נוספים. נוסיף בסוגריים, בדומה ללה, כן זה עם הידיעה, שקילויות הידועות שבאמצעותן אנו מוכיחים שקילויות נוספות. כל אחת מהשקילויות שאז לא רשמנו, עשיתי העתק הדבק, יותר נכון וויקי שיפט אס, ואז הדבק לטבלה מהחוברת, פה אני רשום אותם כי יש קצת, בסדר, גם תכננתי להשקיע את הזמן ברשום הזה, אני רוצה לעבור עליהם אחד אחד, ככה יותר בעריכות. המספור כמובן לא חשוב, אבל צריך שסדר, אז ראשון, שני, שלישי וכן הלאה. הטיעונים, יש להם גם שמות יפים, כמו בחוברת, ופה יש להם גם, שמות כזה ביוונית, כבר היוונים, זה כבר נכנס יותר לעובי הקורה של הלוגיקה, אז עוד היוונים העתיקים עשו כל מיני משחקים עם הסיפור הזה. אז אני רוצה לרשום את הכללים. הכלל הראשון זה מה שרשמנו פה. אם כשאני רעב אני אוכל שווארמה, ואשכרה אני רעב, סימן שאני אוכל שווארמה, הכלל הזה נקרא מודוס, שם יפה. מודוס פוננס. מודוס פוננס, בסדר? זה השם של זה ביוונית. יש גם את החבר שלו על צד השלילה. אם אני יודע שפי גורר קיו, וגם נוט קיו. כלומר, אני יודע שאם אני רעב אני אוכל שווארמה, ואני יודע שכרגע אני לא אוכל שווארמה. מה המסקנה לדעתכם? אם אני רעב אני אוכל שווארמה, ועכשיו אני לא אוכל שווארמה. אתה לא רעב. תודה רבה. הכלל הזה נקרא, זה חבר שלו כרגע מצד השלילי.
מודוס טולנס, אני מניח שאתה רושם את זה נכון, כן, אני לא רוצה להבטיח. נקודה רציתי לשים שם. עכשיו, לפני שאני מתקדם הלאה, אני רוצה להעיר. את הכלל הזה ממש הוכחנו אפילו פעמיים, גם עם טבלה וגם עם שקילויות אחרי המשפט הזה. אותו דבר אפשר לעשות לכל הטיעונים שאני רושם פה, פשוט לרשום בטבלה ולראות שבכל פעם שההנחות הן טרו, גם המסקנה היא טרו, או ל-20 משחקים עם שקילויות. כמעט שטבלה אחת כבר עשינו, אני אוותר על טבלאות נוספות. יש לנו שני כללים שנקראים סילוגיזם, בסדר? הכלל הראשון גם מאוד הגיוני, אז הדבר הבא: אם אתם יודעים ש-P גורר את Q וגם אתם יודעים ש-Q גורר את R, מה לדעתכם המסקנה? P גורר את R. אם כשאני רעב אני אוכל שווארמה, אם כשאני אוכל שווארמה אני שמח, אם אני רעב אני שמח, משהו כזה. דווקא מציאות שלנו מוזר, אבל הגירה עצמה היא מבחינת נכונה. הכלל הזה נקרא היפותטיקל סילוגיזם, סילוגיזם היפותטי, בקצרה, HS. זה R אמור להיות, לא קיו. כן, אני עושה את זה ל-R, נכון מאוד. HS, זה הכינוי שלו, כמו KS, יש HS, סילוגיזם היפותטי, נגיד זה הפוך, כן, היפותטיקל סילוגיזם, ויש את החבר שלו, מה שנקרא דיסג'נקטיב סילוגיזם, כן, סילוגיזם ייחוד, הוא אומר את הדבר הבא, זה גם כזה דברים שאתה אומר לילדים שלך, כן? תכף תראו. אם יש לי P או Q וגם not P. וגם not P. מה לדעתכם זה... מה המסקנה פה? תגידו לעצמכם דוגמה בעברית בראש. not P אולי? לא, not P זה חלק מההנחות. אז not Q? Q. Q, תחשבו על זה ככה. אני אכנס לשיעור, או שאמשיך לישון. וגם אני לא אכנס לשיעור. אז מה נשאר לי לעשות? ללכת לישון. זה תמיד המבטיחים. המבחן יהיה קל או קשה, והוא לא יהיה קל. אתה יכול לאכול, אתה יכול לאכול הערב. חביתה או פרוסה עם שוקולד, אבל אין פרוסה עם שוקולד. אני חייבת לאכול חביתה ואכול כיוצא בזה. זה נקרא סילוגיזם ייחוד, דיסג'נקטיב, ייחודי, זה ארף, כל זה. נקרא סילוגיזם ייחודי. אני דיאס, אם אני לא טועה בזה. שוב, השמות לא צריך ללחץ מהם, מה שחשוב זה... כאן עצמו. וכמו פה, כמו השקילויות זה גם יפיע לכם בדף מסחור, לא צריך להזלחץ ולזכור את זה, וכמו פה, צריך להילחץ אחרי הקורס מי אסור לשכוח את זה. אז אלה ארבעה כללים. יש לו שני כללים יחסית פשוטים. האחד נקרא הוספה, addition. אם יש לכם P, אתם יכולים להסיק ש-P או Q. אם יודע שאכלתי שווארמה, זה פסוק אמת. אני יכול להגיד, שמה, אכלתי שווארמה או אכלתי המבורגר. או שחטתי דרקון. הפסוק עדיין יהיה נכון, כי אני יודע שאכלתי שווארמה. קשר של או נותן לנו את זה, ויש להפך, את ה... מה שנקרא simplification, פישוט. אם אני יודע שני נתונים, אני יכול להסיק מהם רק על אחד. אם אכלתי שווארמה ושתיתי קולה, אז בפרט אכלתי שווארמה. כמובן שזה סתם אותיות, אבל בכל זאת אני רוצה שיהיה ברור שזה לאו דווקא מי שרשמתי ראשון בו וגם הוא זה שאפשר להסיק. אפשר להסיק כל אחד מהם, אפשר להסיק גם את קיו. שוב, אני מדבר פה על ההיגיון מאחורי הכללים, אבל אני מדגיש שמתמטית אפשר להוכיח שכל אחד מתקף פשוט באמצעות לשים אותם בטבלה או להשתמש בשקילויות, כמו שדיברנו מקודם. שאלות על הכללים שרשמנו עד לפה, כמובן אני שואל את זה, יש עוד אחד, והוא קצת יותר טריקי ברמת האינטואיציה. שאלות על הכללים שרשמנו עד לפה? אוקיי. אז הכלל הבא הוא נקרא רזולוציה. הוא אומר את המשחק הזה. נניח שאני יודע P או Q, ואני גם יודע not P או R.
מה לדעתכם אני יכול להסיק מפה? מה המסקנה שלי תהיה? יש מישהו רעיון? Q או R. U או R, יפה. אני שוב לא רוצה להוכיח את זה עם טבלה. אני רוצה שנבין את האינטואיציה מאחורי זה, נראה לי יותר חשוב, מבחינת מה שאני רוצה להספיק פה בהרצאה. אז מי שענה נכון, אתה רוצה להסביר לנו מה הייתה האינטואיציה שלך? למה זה היה Q או R? אם יש לך משפט בעברית זה הכי טוב. אין לי משפט נורמלי לסדר לך את זה. אז אני אגיד ככה, אם עסקינן באוכל וזה, אני אגיד ככה. בוא נעשה בצבע אחר, בסדר? שמי את ההיגיון מאחורה. למשל, נניח שאם אנחנו אוכלים, זה משהו שיתאים בדיוק לעברית, אבל כן, נניח שיש לנו שני תנאים. או שאנחנו, אוכלים המבורגר, ו... או, לא יודע מה, אוכלים שווארמה, בסדר? נניח שיש שני דברים, אנחנו יודעים שני דברים הבאים. נעשה את זה עם שתייה מכל עם אוכל. אנחנו אוכלים המבורגר, או אוכלים שווארמה, וגם אנחנו אוכלים, לא אוכלים המבורגר, או אוכלים פיצה, whatever. לא, לא. שני הדברים האלה הם קורים. זה או זה. עכשיו, וגם זה, סליחה. עכשיו, בכל אחד מהם יש או, נכון? ובגלל שיש או, זה לכאורה נותן לי כמה מקרים. יש מקרה שבו אני אוכל המבורגר, וגם לא אוכל המבורגר. אבל זה לא יכול להיות. אחד מאלה לפחות נכון, ואחד מאלה לפחות נכון. לא יכול להיות שגם זה וגם זה נכונים, הרי הם הפכים אחד של השני. זה משאיר לי שלוש אופציות. מהמשפט או הראשון, אני אוכל שווארמה זה הנכון, ולא אוכל המבורגר זה הנכון, או אוכל שווארמה זה הנכון, ואוכל פיצה זה הנכון, או אוכל המבורגר זה הנכון, ואוכל פיצה זה הנכון. יש לי בכל משפט שתי אופציות, בגלל שזה או שזה נכון, שזה נכון, כמובן, או שניהם. ויש לי ביניהם וגם. אז נותן לי ארבע קומבינציות כאילו, של משפטים שצריכים להיות נכונים, שיש אופציה שהם נכונים. המבורגר ולא המבורגר, שווארמה ולא המבורגר, המבורגר ופיצה, שווארמה ופיצה. המקרה הזה לא יכול להיות, שוב, לא יכול להיות שאני אוכל המבורגר ולא אוכל המבורגר. זה משאיר לי, כמו שאמרתי, שלושה מקרים. או שאני אוכל שווארמה, ואז עושה אחד מאלה, או שאני באמת אוכל המבורגר, אבל אז אני חייב לאכול פיצה. כי אם אני אוכל המבורגר ולא אוכל המבורגר, זאת סתירה. נמצאנו למדים, שבכל מצב, או שאני אוכל שווארמה, ואז אני יכול לאכול פיצה, או לא לאכול המבורגר, כבר אכלתי מנה בשרית. או שאני אוכל פיצה, ואז אני יכול לאכול שווארמה, או לאכול המבורגר. אבל שוב, מה שלא יכול להיות, זה אוכל המבורגר ולא אוכל המבורגר. נמצאנו למדים שבכל מקרה, או שאני אוכל שווארמה, או שאני אוכל פיצה. יש לכאורה ארבעה מקרים. מה הם ארבעת המקרים פה? א', אני עושה לי צבע אחר, נצמין אותי. א', אוכלים המבורגר ולא אוכלים המבורגר. ב', אם תעשו פילוג אם בא לכם בראש, אוכלים המבורגר ואוכלים פיצה. ג' אוכלים המבורגר, רגע סליחה, אוכלים שווארמה ולא אוכלים המבורגר. ואחרון חביב, ד', אני יכול לאכול שווארמה ולאכול פיצה. עכשיו מה? מקרה א' לא יכול להיות, הוא סתירה. נכון, מקרה הראשון, כך שאחד כמובן לפחות כי זה או, מהמקרים ב', ג', ד', הוא זה שמתקיים בפועל. מתרחש בפועל. בכל אחד מהמקרים האלו, אני או אוכל פיצה או אוכל שווארמה, או שניהם.
בכל מקרה, בוא נשאול את זה באריכות. בכל מקרה, אנחנו אוכלים פיצה או אוכלים שווארמה. ושוב, או שניהם, כי זה או של מתמטיקה. וכך נמצאנו למדים שבאמת, מההנחות האלה, איכשהו הפי כאילו מתבטל, כי זה נהיה סתירה, ואנחנו נשארים במצב שבו אני יודע בוודאות שאו Q או R מתקיימים. שוב, יכול להיות שאני אוכל המבורגר, אבל זה לא מחויב המציאות, זה לא בכל המקרים. יכול להיות שאני לא אוכל המבורגר, אבל זה לא בכל המקרים. אם אני מסתכל על כל המקרים, ואני אומר, וואלה, הם מתקיימים, אז או שאני אוכל פיצה או שאני אוכל שווארמה. אין מקרה שבו אני לא אוכל פיצה ולא אוכל שווארמה. לפחות אחד מהם, בכל שלושת המקרים ב' ג' ד' שהם יכולים להיות נכונים והם לא סתירה מובנית, יש או פיצה או שווארמה, או שניהם. ושוב, אם זה או כזה, אז זה או של מתמטיקה, אז זה Q או R. כן, הסימונים האלו, כאן, P זה המבורגר, בקצרה אני רושם, כן? Q זה השווארמה, ו-R זה הפיצה. שאלות על הדברים ש... הסברתי פה, חברים. אוקיי. אז עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לרשום איזשהו טיעון, אפילו בעברית, ואז ככה נצרין אותו, משהו מהחוברת גם בדרך כלל אני אעשה דוגמה הזאת, נצרין אותו ואז נוכיח אותו באמצעות כללי העסק. לפני כן אני רוצה ככה להעיר הערה. החץ של הגירה הטאוטולוגית הוא מקיים את הדבר הבא. אם A, B, אם A, B ו-C הם פסוקים שאנחנו יודעים, אני אעשה את זה בעברית מעט שונה. כך ש... מקום מקיימים. כך ש... הטיעונים A, חץ כפול B ו-B, חץ כפול C, הם תקפים, אז גם הטיעון הבא הוא תקף. איזה טיעון תקף? אם אני יודע ש-A חץ כפול B ו-B חץ כפול C, מה אתם אומרים? A חץ כפול C. A חץ כפול C, יפה מאוד. וזה מה שמאפשר לנו בפועל להוכיח עם הטיעונים הידועים טיעונים נוספים. כן, אני ארשום את זה שנייה בצבע אחר. או, כחול. באופן דומה, אם אנחנו יודעים ש-A שקול B, ו-B שקול C, שוב, כאילו וגם, B שקול C, אז אני אתקן את זה ל-C, מן הסתם A שקול ל-C. לא זוכר שאני את זה פורשות לפני שבועיים, אז אם כבר, אז כבר אני אגיד את זה פה, כי זה באמת קשור. זה מה שמאפשר לי בפועל להוכיח שקילויות לוגיות, כמו שהוכחנו אותן במצאות שקילויות לוגיות ידועות. מה בעצם עשינו? היה לי להראות שפסוק א' שקול פסוק ב'. ואז אמרתי ככה, ניקח את פסוק א', נסדר אותו, עד שנגיע לפסוק ב'. מה זה לסדר אותו? זה להגיד, תשמע, פסוק א' שקול הפסוק הזה, והוא שקול הפסוק הזה, והוא שקול הפסוק ההוא, והוא שקול הפסוק הבא. עד שמגיעים לפסוק ב'. שוב, עשינו גם דוגמה לעשות היום פה. התחלתי פה, והגעתי לפה, לטאוטולוגיה. אז סך הכל איפה שהתחלתי, שקול לאיפה שסיימתי. למה מי אמר? הטיעון, הנקודה שעכשיו הערנו עליה בכחול. אם הדבר הזה, שקול הדבר הזה, והדבר הזה בתורו, שקול הדבר הזה, אז גם צד שמאל והשלב השלישי שקולים. ואז אם השלישי שקול הרביעי, אז גם הצעד הראשון והרביעי שקולים. וככה יתקדם צעד צעד עם שקילות. זה נכון כמובן לא רק לשלושה, אלא אם A שקול ל-B ו-B שקול ל-C ו-C שקול ל-D ו-D שקול ל-E ו-E שקול ל-F, כולם שקולים אחד לשני. ואז בפועל זה היה מאוד ברור, לא היה צריך לומר את זה פורשות, אבל כשאני אומר את זה פה על טיעונים, אז גם הזכרתי את זה על שקילות, וגם טיעונים זה די ברור. אם A גורר את B ו-B גורר את C, שהוא גורר פורמלית, זה גורר תאוטולוגית, קראנו זה מקודם, אז גם A גורר את C תאוטולוגית.
ולכן, כשאני ניגש בפועל להוכחת תקפותו של טיעון באמצעות כללי העסק, לא באמצעות טבלה או מעבר לטאוטולוגיה ואז שקילויות כמו שעשינו מקודם, אני משתמש בכללי העסק, אבל אני גם זוכר את זה. כן? יותר מזה, יודעים, אני אתן דוגמה, אם כבר אז כבר אני רוצה להוסיף יותר מזה. יותר על כן, אם אנחנו יודעים להגיד את הדבר הבא. אם A, בסוף לא הדבקתי, אם A גורר B זה טיעון תקף, ובנוסף לכך אנו יודעים ש-B שקול ל-C. לא סתם גורר אותו טאוטולוגית, אלא שקול. זה אפילו יותר טוב. זה לא סתם שהוא חץ כפול, אלא ממש אותו פסוק. לא חץ, סליחה, שמן, חץ גדול, אלא ממש אותו פסוק. ולכן, במצב כזה, בוודאי ש... A גורר C הוא תקף. באופן דומה לזה, אם אני יודע פסוק, טיעון שתקף, ואני מכיר פסוק ששקול לפסוק הראשון, אז אפשר להחליף אותו בטיעון. כן, באופן דומה, אם זה תקף, ובנוסף לך, בנוסף לך יודעים ש-A שקול ל-C, אז אפשר לומר שגם הטיעון C חץ B תקף. במילים אחרות, יותר תכלסיות, שמדובר בתקפות טיעונים, בטיעון בפשטות, אפשר להחליף פסוקים בפסוקים ששקולים להם, מבלי לפגוע בתקפותו של הטיעון. זה מאוד הגיוני, אם A באמת גוררת B, נגיד מה שאמרנו, אני רעב וכשאני רעב אני אוכל שווארמה, אז אני אוכל שווארמה, ואני אוכל שווארמה שקול לאני שמח. אפשר להגיד שאם אני רעב אני שמח, כי אז אני אוכל שווארמה ואני שמח. מה זה נותן לי ברמה הטכנית? זה אומר שכשאני רוצה להוכיח תקפות של טיעונים באמצעות כללי העסק, אני יכול להשתמש לא רק בכללי העסק, אלא גם בשקילויות לוגיות. כי להחליף פסוקים תוך כדי טיעון בפסוקים ששקולים להם, כמו שרשמנו, לא משנה את העובדה שהטיעון תקף, או לא תקף, כן. לא יכול להחליף פסוק בפסוק שקולו, עם בדיוק אותה מרקי אמת, תמיד הוא T, תמיד הוא false, כמו אותו דבר בדיוק, ולצפות את התוצאה אחרת בטיעון. לכן, יש לנו מפורשות, לכן, ברמה במרכאות הטכנית, עד כמה שלפתור תרגילים בדידה אחד זה טכני, כשאנו רוצים להוכיח, שטיעון הוא תקף שלא באמצעות טבלת אמת, אלא מפורשות עם השאלה, באמצעות כלל העסק, אפשר להשתמש, אפשר על הדרך להשתמש גם בשקילויות הידועות, כמובן אם נראה לנו שזה משהו שיקדם אותנו לאנשהו. ואני רוצה כמובן להדגים את הדברים, אני לא מבטיח שבדוגמה הזאת אנחנו נראה גם ממש שקילות, אבל... זה בכלל מה שקורה. כדי שנעשה לדוגמה שאלות על הדברים שרשמתי בדקות האחרונות. אוקיי. אז תראו את הטיעון. טיעון... דגמנו גם בסמסטרים הקודמים. הוא גם ניקח מהחוברת. אפשר, יכול לחפש את זה בחוברת, להתיק לדביק, אבל כשנמצא את זה שם, אני אפתח אותו ונראה שנשאר אותו בפרשות. לדוגמה... נוכיח שהטיעון הבא תקף באמצעות כללי עסק. אז הטיעון הוא כזה. אפשר שם מלא דברים, אפשר לעשות משהו פשוט. אם לא נלך לסרט, אז נזמין חברים. אם משודרת תוכנית ריאליטי, אז לא נזמין חברים. משודרת תוכנית ריאליטי, וכאילו עוד אחת מהנתונים, לכן נלך לסרט. אחרי הלכן בעברית או הזי או משהו כזה, מגיעה המסקנה. אני חושב שהטיעון הבא תקף, זאת כללי עסק. זאת אומרת שקודם כל, כמו שגם אמרנו מקודם, עם השווארמה וזה, אני לא עובד עם העברית. זה מבלבל קצת,
לפעמים זה מבלבל, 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 סליחה, הרבה. אפילו המילה מבלבל התבלבלה לי בפה. אני קודם כל מצרין, כלומר, קורא לזה PQ ורושם, ואז אני משתמש בטיעונים, כאילו, כללי העסק, כדי להגיע לאן שאני רוצה להגיע. אז בואו נעשה את זה כמו שצריך. אז ראשית, נצרין, נסמן נגיד בפי, בפי גדול, כי הגלנו עושים פי קטן, את, נלך לסרט, אם אתם רוצים שרק גם פי, לא נלך לסרט, אבל עדיף שיהיה פסוק כמה שיותר בסיסי באותיות, ואז לאט נוסיף עליו קשרים. ב-Q נסמן את נזמין חברים, וב-R את, מה זה? משודרת תוכנית ריאליטי. תחת ההצרנה הזאת, ההנחות שלנו הן not P גורר Q, ו... R גורר נוט Q, נכון? תראו שאני לא משקר. ו-R. והמסקנה היא שנלך לסרט, המסקנה היא P, כלומר, הטיעון הוא כזה. שוב, אני עושה וגם בין המסקנות, בין ה... אופה, מקום זה בורח לי, אמרתי לכם. בין ההנחות, יעני, נוט P גורר Q, וגם R גורר Q, וגם R, והחץ הולך אל P. זה מה שאני רוצה להוכיח. כן. זה לא R גורר not Q? כי זה... נכון, נכון, נכון. זה ודאי, לא מזמין חברים. נכון. אני אתקן יפה. עכשיו, מה אני רוצה לעשות ברמה הטכנית? כמו שאמרנו על שקילויות, אני מתחיל מהאגף הזה, ומסדר אותו. עד שאני מגיע לאגף הימני, כן? אז בואו נעשה את זה, נתחיל מהנחות ונסדר אותן שוב באמצעות שקילויות או כללי העסק שלנו עד שנגיע אל המסקנה. אז כרגלם של דברים, אני מסתכל על הביטוי שיש לי כרגע, הוא מצד שני מסתכל על הכללים ושואל את עצמי, כאן אומר לעצמי, מחר זה מחר מה שנקרא, לבטא אם להעתיק את זה שנייה שלנו מול העיניים גם למטה, לא כל פעם לעלות למעלה וזה, ואז נמחק את זה, נראה לי כאן נעשה את זה. אז אלה הכללים פה למטה, זה אחד שלא ברח, ואנחנו עומדים פה בפסוק הזה. אני ארד אפילו עוד. עומדים בפסוק הזה. מה אפשר לעשות פה? כן, איזה מין כלל היסק נראה לכם מתאים במקרה שלנו. אז כמו שאתם עושים גם שקילות אם אתם רוצים. למישהו רעיון? שלוש. שלוש? יש לי פה אכן שתי גרירות, אבל שימו לב לאופי של שלוש. אני צריך שאותו הפסוק שהוא במרכאות נגרר, בגרירה הראשונה, יהיה הגורר בגרירה השנייה. וזה לא המצב. פה הנגרר זה Q והגורר זה R. אפשר אולי... אולי אחד בחלק הימני. שבע, אחד, שבע, מדבר על O, וקצת להגיד גם על שלוש, שאולי אני יכול לשלוש בהם, אבל אחרי שאני אעשה זהויות כאלה ואחרות. אחד מדבר על פסוק, ואותו פסוק גורר מישהו אחר. וזה אכן הסיטואציה שיש לנו פה, נכון? עכשיו אני מספר פה אחד, כדי שיהיה לי קל יחסית לרשום מעל השקילות באיזה כלל אני משתמש. אז פה אני עושה קיב, אחד. R וגם R גורר not Q, אני רעב, וכשאני רעב אני לא אוכל פיצה, אז אני לא אוכל פיצה. ולכן את זה אני יכול להפוך ל-not Q. אני עושה שני אפקטים. אני לוקח כאילו את זה ועושה עליהם את אחד ובוא נסמש את זה מה שאנחנו עושים איפה זה השלונג למטה? ככה על זה אני עושה את כלל אחד, אז פה אני צריך לדקדק, זה לא שקילות, זה עושה אז זה כלל אחד. טוב, נראה שהתקדמנו קצת, אותו יודעים אנחנו רוצים להגיע ל-P מהר כבר נפטרנו,
עכשיו השאלה אם יש לנו... השאלה אם יש לנו כלל היסק נוסף, שנראה מתאים למה שרשמנו פה. אתה יכול להסביר שוב את אחד בבקשה? זה כלל אחד, כן? כן, זה אני יודע, אבל כאילו... תגיד בעברית. תגיד אותו בעברית, אתה יכול? לא, עכשיו לא. לא. אמרנו, אבל שימו לב, תנסו תמיד... כלל שתיים מתאים פה, לא? זה מה שמסדר את זה. כן, כלל שתיים דומה. לאט לאט, אני מסביר על המעבר הראשון, אתם כבר יכול לקבל תואר. הרעיון הוא כזה, אם א' גורר ב', ואני יודע שא' קורה. אם אני כשנראה ואני אוכל שווארמה, ואני רעב, אז מה בהכרח קורה? כן, אוכל שווארמה. האותיות פה הן מעט שונות, אני לא צריך לפחד מהן. אם א' גוררת ב', ואני יודע שא' מתקיים, בהכרח מה מתקיים? אה, מתקיים ב'. במקרה הזה, ה-R זה אני רעב, וה-Not Q זה אני אוכל שווארמה. חוץ מזה, היה לי פה את החלק הזה של הביטוי שלא נגעתי בו, לכן סימנתי רק את זה. עכשיו, בשלב השני, אומרים פה יפה, זה נראה כמו שתיים. יש לי פסוק של גרירה, א' גורר ב', וב' לא מתקיים. כשאני רעב אני אוכל שווארמה, ואני לא אוכל שווארמה. אז בהכרח אני לא רעב. באמת, פה אני עושה אוברסט אפקטים אפקטים, מעל החץ השמן או הכפול או whatever, כפול זה בעיה, כי יש לך כפול דרך אחר. אני ארשום 2, ולפי הכלל שרשום פה, עם אותיות אחרות, אבל אותיות לא מפחידות אותי, כי אני מבין את ההיגיון, אם אני רעב, אז אני אוכל שווארמה, ואני לא אוכל שווארמה, אז אני לא רעב. כלומר, רגע שזה יברח הזה, תדע, אני לא, במקרה הזה, not p. ועכשיו זה שקילות. עכשיו, אני יודע שזה שקול ל-p, ואז באמת, לא יותר מדי זמן, אבל הגעתי למסקנה. שימו לב שזה מעניין, אני אישית, בתור דוקטור לא מקצוע, אולי אתם חושבים אחרת, זה לא מובן לי, לא מובן מאליו שזה נכון כשאני קורא את זה בעברית. אני צריך כאילו להפעיל כמה גלגים בראש וגם לא נשמע לי קצת מוזר. אם לא נלך אז נזמין, ואם משודרת אז לא נזמין, ומשודרת תוכנית, אז למה שאני אלך? כאילו, המשפט הזה, והמשפט הזה שניהם נשמעים הגיוניים, אם אני לא חסר את עצמי חברים, וואלה, בילוי של ערב, אם יש ריאליטי שאני אוהב לראות, שיהיה את הדבר כזה, אבל שיהיה, אז אני לא אזמין חברים, כי אני רוצה לראות את זה לבד, ובשקט, עם פופקורן, ויש ריאליטי בטלוויזיה, כאילו הכל סבבה, אבל אז כאילו המסקנה, למה שאני הולך לסרט אם יש תוכנית ריאליטי? אז בעברית זה נשמע כאילו מוזר, ואז המתמטיקה פה היא באמת, כמו שהיא תמיד בדיעבד, היא באמת שימושית. וזה עוד טיעון יחסית פשוט, כן, יש פה שלושה פסוקים בסיסיים, ועשינו פה שלושה, ארבעה מעברים. בפועל, בתרגול הזה, תראו, תרגיל בית, טיעונים עם, לא יודע, חמישה או אפילו שישה פסוקים. אני זוכר גם, מתקופתי כמתרגל, אז לפני שנים מספר. אנחנו צריכים לזכור אותם בעל פה, שזה גם יהיה בדף נוסחאות. אז כמו שאמרתי, זה יהיה בדף הנוסחאות, אבל, כמו שאמרתי, על השקילויות. אני רוצה לראות אתכם שוכחים אותם אחרי שהסמסטר נגמר. אמרתי את זה כמו הנוסחה של משוואה, אם באמת תלמדו כמו שצריך. כלומר, תפתרו את כל התרגילים שיש במטלה שאני שולח, אני קמתי פעם באופן יותר אקססיבי, עם תרגילים מבחנים, אז יהיה קשה לשכוח את זה, כמו הנוסחה של משוואה ריבועית. גם אם אנחנו מאוד רוצים לשכוח את המינוס, בי פלוס מינוס, יהיה קשה לשכוח את זה, כי פתרנו מיליון תרגילים על זה. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. אוקיי. כמובן ש... יש לי שאלה, באותה מידה אני כאילו יכול לבחור מה שיותר נוח לי או שקילויות או עסק בעל הפתרון? נגיע מצד אחד לשני, תעשה איך שנוח לך, כמו שגם הערנו מקודם על השקילות שעשינו. יש מן הסתם, מילה שלנו מגוון שקילויות, ועכשיו עוד יותר מגוון, גם כללי עסק, יש מגוון דרכים לפתור את השאלה כאן. אבל אני לא יכול, אולי אני יכול לבחור את השאלה, אני אומר עוד דבר נוסף, אני לא יכול לצפות להשתמש רק בשקילות. הם יקשו מן להוכיח עסק. בדרך כלל כשעושים עסק, אז כנראה שהפסוקים לא שקולים, אלא רק אחד גורר את השני. מתישהו צריך להיות פה עסק, באופן כזה או אחר. אני יכול לשמש בשקילויות כמה שאני רוצה, אבל לנסות להוכיח עסק רק עם שקילויות, זה כנראה פחות ריאלי. שאלות נוספות, חברים.
אוקיי. אז תראו, בזמן הקצר שנותר לנו עד ההפסקה וגם אחריה, אנחנו נתחיל את הנושא כמו שאמרתי, אנחנו נמשיך אותו גם בהרצאה הבאה במובן מסוים, זה מה שנקרא, זה אני מחק, לא צריך את זה, זה נגמר למעלה, רק שנסתכל על זה, כן? זה מה שנקרא פרדיקטים. כל פעם שזה יהיה באנגלית. וואי, בלגן. פרדיקטים. זה לא פרדיקט, זה פרדיקט, אם מישהו אומר פרדיקט, אני מבין מה הוא רוצה. אני אקרא לכם לחוב את זה באנגלית, למה זה לא רושם לי, אבל... כאילו ככה. סיק אותו ל-S, סיק אותו ל-M. כזה. בסדר? פרדיקטים. הרעיון הוא מאוד פשוט. אנחנו אמרנו שפסוק הוא משפט אפשר לשאלה האם זה נכון רלוונטית. כן? אז בואי משית כל הידע לענות על השאלה הזאת. הרבה פסוקים לא נכונים או לא. אבל עצם השאלה רלוונטית זה הופך אותו לפסוק. לפסוק. אבל אם תחשבו על זה, רוב הדברים שלהם אנחנו רגילים מתמטיקה, גם בקורסים המקבילים, לא רק מבית הספר, הם לא באמת פסוקים. סתם של הדוגמה, בואו נתבונן, למשל, במשפט הבא, בכלל לא במשפט ולא פסוק. X גדול מ-0. כמה פעמים ראינו את זה? מיליונים. האם זה נכון? לא תמיד. לא, זה יותר גורם מזה. שאלה לא רלוונטית. בתור משתנה, X לוקח לי את היכולת בכלל לדבר על נכונות של הפסוק. אולי X זה כיסא. כיסא גדול מ-0. זה אפילו לא משפט הגיוני, בטח שלא פסוק. משהו פה חסר. אנחנו לא באמת יודעים לקבוע, כן, השאלה, האם זה נכון, לא באמת רלוונטית. לגביו, כל עוד אין לנו ידע נוסף. צריך להצמיד לו טייפ. מה צריך לעשות? כאילו להצמיד לו טייפ, כמו במבוא כזה. הגדרה. לא מלכלך מתמטיקה עם מדעי המחשב. יש פה בעיה, אנחנו נציג שתודה לכם לפתור אותה. אחרי זה בדיעבד, אם זה מתאים לטייפ או לא מתאים לטייפ, אני לא בקיא בדברים. הרעיון הוא כזה. אנחנו, כמו שאתם מבינים, במתמטיקה מדברים הרבה על משפטים כאלה עם משתנים. משפטים כאלו, משפטים כמו זה, יש בהם משתנים, כמו שאני חושב, לא מזה, נקראים פרדיקטים. ובדרך כלל, אם כזה לא מאוד חשוב מתמטית, נסמן פרדיקטים באותיות גדולות. כן, פסוקים זה קטנות ופרדיקטים זה גדולות. אם אני רוצה למשל לתת את הפרדיקט הזה, אז אפשר לעשות משהו כזה. מפורשות כאילו, אני יכול לרשום הפרדיקט P של X, כי כאילו יש משתנה X, כמו שבפונקציה יש משתנה, עוד בבית הספר, אז גם הפרדיקט יש משתנה, הוא אומר X גדול מ-0. בסדר, בין הפרדיקט למה שהוא אומר בפועל, אני שם נקודותיים בדרך כלל, או משהו בסגנון, וכמובן יש פרדיקטים שיכולים להכיל יותר ממשתנה אחד. בואו נעשה אולי, נעשה את זה בשורה נפרדת רגע, נעשה ככה. א', זהו פרדיקט עם משתנה אחד. ב', אפשר לעשות גם פרדיקט עם שניים או שלושה. נגיד Q, פרדיקט של שלושה משתנים. נעריך שהוא אומר את הדבר הבא, X ועוד Y שווה Z. זה פרדיקט עם שלושה משתנים. כמובן, המשתנים לא חייבים להיות מספרים, מה שכאילו Q ו-P מרמזים, יכול להיות גם... נגיד עושה R של X ו-Y, פרדיקט שני משתנים שאומר בעברית ש X חבר של Y או משהו כזה. זה פרדיקט של שני משתנים. מציב בו כנראה שני אנשים, נכון? חזי ודודו. חזי חבר של דודו. חזי לא חבר של דודו. פרדיקט. כפי שאמרתי עכשיו, ועשיתי ספוילר קטן בואכה ההפסקה,
יש לנו דרך להפוך פרדיקטים לפסוקים. על ידי הצבא. אם אני אציב עכשיו בפרדיקט הזה מספר ספציפי במקום x, במקום x אציב 2 או מינוס 5 או 94, אני אקבל פסוק. עזבו שקר או אמת, זה כבר שאלה אחרת, אבל הבעיה פה היא עמוקה יותר, כמו שראינו, בסיסית היא שורשית יותר, זה בכלל לא פסוק. אז באמת, על ידי הצבא, כפי שאמרנו, פרדיקטים הם אינם פסוקים. אבל, קצת שני, כן, נצטרך את זה יותר בטעות. מכל המתמטיקה שכבר למדנו, אין ספק שפרדיקטים הם מאוד משמעותיים. ואתה פחות הפרטנו שאלה של המתמטיקה של בספר שלו ב-X. מצד שני, הם לא פסוקים. אנחנו ברמה הלוגית-מתמטית, יודעים לדבר בפסוקים, לדבר אליי בפסוקים, עוד נפלא שבועיים. אז איך פותרים את הבעיה? לגשר על הפער. איך אפשר להפוך בעצם פרדיקטים לפסוקים? יש לנו שתי דרכים. הראשונה והפחות מעניינת, וזה סוגריים. היא פשוט הצבא. והדגישו להצבא מתאימה. להציב בפרדיקט ערכים מתאימים. למשל, בדוגמה שלנו, אם ב-P נציב, לא יודע מה, X שווה 1, נקבל פסוק. זה פסוק אמת. פסוק של 1 גדול מ-0. כן, מה זה פסוק? P של להציב בו 1, במקום מתפסים 1, זה 1 גדול מ-0. אני קטן, כמעטי גדול. אם הייתי מציב מינוס 5, הייתי מקבל שקל. אם שימו לב למילים, הצבא מתאימה. אם הייתי מציב פה 1 ו-2, 1 חבר של 2, אז עדיין לא הפסוק. מה זה חבר? אני לא יודע מה זה חבר בקשר למספרים. תגדיר לי מה זה חבר, אני יכול להגיד לך אם זה נכון או לא נכון. בכלל לא מוגדר על מספרים מלך התחילה. ולכן הצבא גם היא לא מובנת מאלה, צריך להציב במערכות ערכים מתאימים. אנחנו נדבר קצת יותר על מה זה מתאימים, איפה אפשר להציב, אי אפשר להציב, ואיך היוצא בזה, אבל בואו נעשה את זה כבר שנחזור מההפסקה. אחרי שנצא להפסקה, יש לי מישהו שאלות על הדברים שרשמתי פה בדקות האחרונות? אוקיי, אז בואו נצא להפסקה, כרגלנו אנחנו לוקחים את ה-15 דקות נטו, אז לפי השעון שלי זה 12:31, בסדר? הפסקתי את השיתוף כדי להפסיק את ההקלטה. טוב, חברים, בואו נמשיך. כמו שהצלחתם לפוש מעט בהפסקה. המסך לא חוזר, אבל זו השאלה. אוקיי, אני צריכה לדבר על זה שאני יכול להציב ערכים בפרדיקט. ולקבל פסוקים. אמת או שקר, תלוי מה אני כבר מציב, כן? הצבא, עם זאת, כמו שהתחלנו להגיד כבר לפני ההפסקה, צריכה להיות הצבא מתאימה. אני לא יכול להציב פה בפרדיקט, אמר כיסא. בסדר? או בן אדם. חזי גדול מאפס, לא יודע. פה אני יכול להציב בן אדם, זה הגיוני. אבל אני לא יכול להציב מספרים. אז איך אנחנו עושים פורמלית את הסיפור הזה של הצבא הגיוני? במילים אחרות, צריך לדבר, פחות להזכיר או לדעת שקיימת, קבוצת הערכים שאותם אפשר להציב, אלה שמתאימים, בסדר? אז את קבוצת, כמובן, שזו עולה במשפט, לא כל הצבא היא מתאימה. למשל, בפרדיקט P שלנו, אין טעם בלהציב, לא יודע מה, כיסא במקום X או משהו כזה. אז את קבוצת הערכים, או לקבוצת הערכים, האפשריים להצבה, כשאפשר להציב אותה, שלגיטימי, שהצבות מתאימות, שאותם אפשר להציב בפרדיקט, בפרדיקט, במקום המשתנה X,
אנו קוראים התחום של X, ומסמנים זאת ב-D של X, D יעני דומיין. באופן דומה, התחום של Y הוא DY, ועל זו הדרך. יש לכם משתנה Z, אז DZ וזה. לפעמים זה קבוצות, לפעמים אלה קבוצות שונות. אם למשל הפרדיקט R היה אומר X הוא הגיל של Y. אז היית רוצה ש-X יהיה מספר, ו-Y יהיה בן אדם. ואז 5 הוא הגיל של דוד. 83 הוא הגיל של יוסף. בסדר? אז התחום של משתנה א' לא חייב להיות שווה לתחום של משתנה ב', אם יש לי כמה משתנים כאלה. עכשיו, סתם בשביל הדוגמה, כן, אז בדרך כלל, למשל, אני עושה, סליחה, אני אתחיל מההתחלה, אני רוצה כאילו לתת דוגמה לתחום. אבל מה זה דוגמה לתחום? תרשום פרדיקט, תרשום מתחום, ואז נתקדם משם, כן? אני רוצה לראות לכם שאתם כבר מכירים תכלס הסיפור הזה, אם כי לא אמרתם את זה במילים האלו. אם מההקשר ברור מהו התחום של המשתנים, אין צורך לומר מהו. בכל שלב. למשל, בבית הספר, כל עוד לא נאמר מפורשות אחרת, התחום היה מספרים ממשיים. אתה פולה עם הקף? כל עוד לא נאמר מפורשות אחרת, התחום הוא המספרים הממשיים. כל החקירות, פונקציה ובעיות קיצון, כל ה-X'ים, Y'ים והאותיות, כולם ממשיים. אם אמרו לי משהו כמו, מי שלמד, צריך לראות אולי קצת מרוכבים בבית הספר, מי שלא אז יראה את זה באלגברה ליניארית, אני מאמין לפחות, לא יודע בדיוק איזה חומר משה וזה הורידו משם. אבל, כל עוד לא אמרו פשוט אחר בבית ספר, זה המספרים ממשיים. לא אמרו לי בכל רגע ורגע בבית הספר, תקשיב, המספרים האלה ממשיים, תקשיב, המספרים האלה הם לא ממשיים, הם כן ממשיים, הם כן ממשיים, הם כן ממשיים. זה דיון שלא קרה, זה דיון שהשתמשנו בו. לא, לא, בלי להשתמש בכלל, כי בלי להגיד, כן, מספרים ממשיים, אותם אני מציב. זה ידוע. גם הקורס באינפי דרך אגב, כמו שאני מבין אתם עושים עכשיו אינפי אחד גם, גם הקורס באינפי המשתנים תמיד ייקחו מהמספרים הממשיים ואף אחד לא חשב אי פעם אחרת. רואים משוואה מהצורה x בריבוע שווה מינוס 1, אומרים וואלה אין פתרון. מהממשיים אין לזה פתרון. רואים משוואה מהצורה x בריבוע שווה 5, אומרים כן x שווה שורש 5. מה, זה לא מספר שלם. בסדר, אז מה? בהנחת היסוד היא שהמספרים הם ממשיים, וכל עוד לא אמרו אחרת, אנחנו לא מניחים אחרת. עכשיו, כאשר, כעת, אחרי שיש לי מושג של פרדיקט ותחום, כאשר dx הוא התחום של המשתנה x בפרדיקט p של x, אפשר לשאול, עבור אלו ערכים שמציבים, מקבלים פסוק אמת. ציב במקום X, נקבל פסוק אמת. פה למשל, 1 הוא סבבה, כי זה פסוק אמת. מציב מינוס 1 זה לא סבבה, זה פסוק שקר. זה גם סבבה, אבל זה לא פסוק אמת, מה שאני שואל עכשיו. את קבוצת הערכים, או לקבוצת הערכים, שנציב אותם במקום x, נקבל בפרדיקט פסוק אמת, אנו קוראים קבוצת האמת של הפרדיקט, כמו צבא האמת של שייכי, קבוצת האמת של הפרדיקט, ומסמנים את זה ב-t של p, t יעני truth של הפרדיקט p. סתם של הדוגמה, זה פה נרד למטה, לא צריך לרד את זה פה. למשל, נניח שאנחנו מסתכלים בפרדיקט p של x אומר ש-x בריבוע גדול מ-5 ובתחום d של x שווה 0, 1, 2, 3, 4 כמו שגם הזכרנו בשבוע שעבר שמדבר על קבוצה אני מסמן סוגריים ופסיק ביניהם כמו שסימנו קבוצות של שלמות של קשרים וגם אמרנו, אני חוזר על זה שבהרצאה מספר 5 התחיל לדבר על קבוצות לפני עצמם, שאני אסביר מה זה, ומה עושים איתו וכן הלאה, אבל כרגע הסימון עצמו, זה שאנחנו צריכים לזהות, בעצם לדעת שזה לא
משהו שמפתיע אותנו. עכשיו, פרדיקט הוא x בריבוע גדול מ-5, ו-dx, כל המספרים, 0, 1, 2, 3, 4. מה פה קבוצת האמת? עבור אלו ערכים של, שאני אציב במקום x, אני אקבל פסוק אמת פה. מה אתם אומרים? 3 ו-4. כן, לא אמרתי שזה קשה. אז כאן, קבוצת האמת היא 3 ו-4. זה באמת הערכים שעבורם נקבל פסוק אמת. שימו לב שכשמדובר על פרדיקט עם שני משתנים, זה טיפה יותר, או שלא יותר, זה טיפה יותר טריקי. כן, למשל הפרדיקט הזה. אז אי אפשר לדבר על קבוצת האמת רק של X, כי זה גם תלוי מה Y וגם מה Z. אלה דברים שאפשר בכלל לתאר מתמטית, מן הסתם אינטואיטיבית. מדובר על שלשות של ערכים, X שווה 1, Y שווה 1, Z שווה 2, למשל. ואולי כבר התחלתם לראות בליניארי את המושג של וקטורים, אז אתם יודעים איך נראה שלשה ורביעה וזה, ואולי לא. אולי אתם עדיין בתוך המטריצות. אבל בשלב הזה אנחנו לא צריכים לדבר על זה. צריך לומר, כמו שגם אמרתי, יש לי פרדיקט P של X ולא של כמה משתנים, אז אני מדבר על קבוצת האמת של הערך הזה, של המשתנה הזה, סליחה, פשוט אלו ערכים שאני אציב מקומו, אני אקבל פסוק אמת. שאלות על הדברים שהסברנו פה, חברים. בדקות האחרונות. אוקיי. אז עכשיו, אני רוצה להציג את הדרך השנייה. אבל, א' זה טוב לה, ובזה גם שום לדרך הראשונה, אם הזכרתי מספרים ממשיים, הבית ספר וזה, אני רוצה לעצור שנייה בצד. בהחלט יכול להיות שכבר נאמר בקורס אחר, אבל למען הסדר הטוב שזה גם רשום פה, יש לנו כמה קבוצות מספרים בסיסיות. המספרים הטבעיים, השלמים וזה. בהתחלה של האינפי אולי רואים את זה, גם בהתחלה של ליניארית זה מאוד נכון לראות את זה, בכל קורס מתמטי נכון לראות את זה, פה בבדידה איכשהו התחלנו לפני ההתחלה, כן? כל בכלל איך מדברים ומה אומרים, אז עד שהגענו לפה, עוד בחלק השני של ההרצאה השלישית כבר, אז הגענו לבוא נדבר שלי על הקבוצות האלו. אולי שוב כבר אתם מכירים את העסק, אז אני אזכיר את הדברים בקצרה. אני אעשה את זה גם בצבע אחר. כן, חשוב, כפי שאנו רואים, נדבר על התחום של המשתנה. הזכרנו כבר שבבית הספר התחום כמעט תמיד היה המספרים הממשיים. לכן בואו נזכיר בקצרה מה הן קבוצות המספרים הממרכאות בסיסיות. אז דבר ראשון, אני אעשה את הכל בכחול אני רוצה. דבר ראשון, אני אעשה את זה אחרת. אני ארד ואז אני אכחיל את הכל, מה שנקרא. מספרים טבעיים. סמנים את זה באיזה N, אני אוהב לעשות את הבולד של ה-N כזה ככה, כל אחד שעשה איך שהוא רוצה. זה המספרים 1, 2, 3, 4 וכן הלאה. מספרים שאפשר לספור איתם כמה אנשים הגיעו לשיעור. תמיד זה לפחות אחד כי אני נאלץ להגיע, זה העבודה שלי. אתם יכולים שלא. יש מקומות שבהם מחשיבים את 0 כמספר טבעי. אני כבר שנים ארוכות מאוד אומר בתגובה לזה את מה שמופסה אמר לסימבה. אתה אל תלך למקומות האלה. בסדר, הם רוצים ש-0 יהיה טבעי. זה בעיה שלהם, יכולים רק כן, לרחם עליהם. Ask them politely yet firmly to live. השלב הבא, למה אין? מה זה אומר? באיזה שפה זה? מה זה אין? Natural. Alright, come on, יפה. עכשיו, המספרים השלמים זה השלב במרכאות הבא. סמנים את זה ב-Z, כבר שרשו בלב מה זה Z באנגלית. זה 0, 1 ומינוס 1 ו-2 ומינוס 2 ו-3 ומינוס 3 והבנתם את העסק, אז 3 נקודות שמורתם הבנתם את העסק. במובן מסוים השלמים כאילו מכילים את הטבעיים. שוב, עוד שבועיים, רק שנהיה בריא עם הכל יהיה בסדר. אנחנו נדבר על קבוצות כמו שצריך, תחיל לפחות לעשות את זה. יש לפחות שתי הרצאות על קבוצות, ואז נסח פורמלית מה זה מכיל. רק פה זה אינטואיטיבי, שוב, אני אעשה כל בכחול עוד מעט. אז שיעורי בית, למרות שזה שנייה בוויקיפדיה, בגוגל, מה זה ה-Z, איזה מילה מתחמת מאחורי זה. השלב הבא זה מספרים מה שנקרא רציונליים. פה אין דרך נחמדה לרשום את זה כקבוצה, אני אומר את זה במשפט כזה מנוסח היטב. מספר רציונלי
הוא מנה של מספר שלם ומספר טבעי. כל המנות האלה זה כאילו מספרים רציונליים, למשל מינוס 3 חלקי 7 וחצי, ותכלס גם מספרים שלמים רציונליים, כן? למשל המספר 3, אני יכול לחשוב למשל 3 חלקי 1. שימו לב שאני לא רוצה שהמכנה יהיה 0, כי אסור חלק ב-0, ואם אני כבר לא רוצה שהוא יהיה 0, עם קצת מחשבה אני שם לב שאני לא צריך שהוא יהיה שלילי. אם אני רוצה לתאר מספר שלילי, אז אני שם מינוס במונה. במקום לחשוב על 3 חלקי מינוס 7, אני חושב על מינוס 3 חלקי 7. אז תכלס מספר רציונלי הוא מנה של מספר שלם ומספר טבעי. שימו לב שלאותו המספר רציונלי יש אינסוף שמות שונים. כן, חצי, 2 חלקי 4, 3 חלקי 6. כן, נשים לב, קצת אקסטרה, לא רק קבוצת מה, אבל שווה לומר את זה פה, אולי יש משהו זה אחר כך. נשים לב, כל מספר רציונלי יש אינסוף שמות שונים, אינסוף דרכים שונות לתאר אותו כמנה של שלם וטבעי. עם זאת, לכל רציונלי יש דרך אחת לתאר אותו כשבר מצומצם. אותה משמעות של בית ספר, כאילו. חצי זה מצומצם, אני לא יכול לצמצם יותר את המונה את המחנה. 3 חלקי 6 זה לא מצומצם. כל רציונלי יש לו הרבה שמות, אבל רק אחת מהן זה השם המצומצם שלו. אז אלו הרציונליים, אנחנו שונים את הקבוצה הזו ב-Q, את קבוצת המספרים הרציונליים, נסמן ב-Q. זו כן מילה באנגלית, מן הסתם לא המילה rationals, all right, come on, אז גם זה, יש זה מאוד חשוב לאכול, לבדוק בגוגל מה זה אומר. המשפט הזה בכן ניתן להירשם בשפה מתמטית, כלומר גם Q אני יכול לרשום שווה, לפתוח סוגריים מסולסלים ואז לרשום משהו, אבל זה כבר אנשים באמת לעוד שבועיים שתתחיל לדבר על קבוצות כמו שצריך. אלו הרציונליים, אנחנו חייבים בשלב הזה, ולא מספרים ממשיים, אינטואיטיבית, כי זה באמת כבר אפילו לא הגדרה בעברית, אלא משהו מאוד חפרי, כל המספרים. מה שאוהבים לקרוא לו ציר ה-X, הישר הממשי ו-whatever. בפועל אנחנו יודעים שזה לא כל המספרים, מי שכבר רצה לו לראות במרוכבים בבית הספר, מי שלא עזרה בליניארית, x בריבוע שווה מינוס 1, זה כאן מקודם, וואלה, כן פתרון. אבל אם יש, אבל זה לא חשוב לקורס בבדידה, את קבוצה מספרים ממשיים, ולכן אפשר להגדיר פורמלית, לא נעשה את זה פה, וזה מחוץ עניין לקורס, אנחנו נסמן ב-R. זה באמת real, זה מילה באנגלית, שגם נשמע את הגיוני. אנחנו נעשה הכל בכחול, בכחול, אני מזכיר את זה פה כי עכשיו באופן אקססיבי אנחנו נזכיר כל הזמן את N ואת Z ואת Z ואת R וזה, כי צריך לדבר על פרדיקט, צריך לדבר על תחומים וכן הלאה, אז שווה שהדברים יהיו רשומים כמו שצריך. שאלות על מה שרשמנו בכחול, חברים? אוקיי, אז הדרך השנייה להפוך פרדיקטים לפסוקים היא באמצעות מה שנקרא קמטים. לא קמטים, אלא קמטים, quantifiers, all right, come on. כמו עם קשרים, אם מישהו יכול לשלוח בצ'אט את המילה מנוקדת באמצעות חיפוש בגוגל, אז תודה רבה. פעם ידעתי לנקד גם פה, פעם ידעתי לעשות כל מיני שיט, אני לא זוכר עושים את זה עכשיו, כל מיני חולם וזה. סוג של הידרדרתי בידע שלי בליקס, הגרסאות השונות וזה, מה אין? שיפט, אלט, שיפט? לא זוכר, קיצר פעם, אני יודעת נקד פה, אבל מי שזה, חפשו שאני יכול לגבים כמה טים בניקוד בגוגל, כתבו לי בצ'אט ואני אעתיק את זה פה, שמסודר. אז יש לנו שני כמה טים. הקמת לכל, שנסמן ככה, והקמת קיים שנסמן ככה. exists, לא חושב את זה נכון, עוד פעם, exists, למוד רע. בפשטות, למשל, x גדול מ-0 זה לא פסוק. אבל להגיד,
כל x מהמספרים הטבעיים הוא גדול מ-0, קיים מיקס במספרים הטבעיים שגדול מ-0, זה פסוק. הנה, יפה. יפה, מה שאני קורא. טוב, לא תקליט זוב רגע. סק. בוא נראה. רוצה להסיף את הקף לבד, נראה אם הוא יבין מה אני רוצה. כמה מתאים? דווקא פה לא רואים את הזה, זה פה. כמה מתאים? יש לנו שני כמתים, הקמת לכל וקמת קיים. כמובן שבעברית לא כל פסוק של כל יתחיל בלכול. עברית, כרגלה של עברית, צריכתי פעם לשנות את המילים מדי פעם, כדי שזה יישמע נכון. אני כבר אתן דוגמה יותר מפורטת את זה, אבל למשל, הפרדיקט, p של x, כאילו x גדול מ-0, כאילו p, הוא לא פסוק. אם נוסיף כמת, נקבל פסוק. אמת או שקר? זה תלוי בתחום. למשל, הפסוק לכל x מתקיים ש-x גדול מ-0, הוא נכון כאשר התחום של x הוא הטבעיים. תחום של x הוא הטבעיים. הוא פסוק אמת, אם אתם רוצים. ולא נכון כאשר התחום של x הוא השלמים. כל x בטבעיים גדול מ-0. נכון. כל x בשלמים גדול מ-0. זה לא נכון. באופן דומה, כן, זה דוגמאות. הפסוק קיים x כך ש-x גדול מ-0 ב... הוא נכון כאשר התחום הוא מספרים שלמים, בשלמים יש x שגדול מ-0. לא כולם, אבל קיים, יש גם הרבה. 1, 15 מיליון. ולא נכון כאשר למשל התחום הוא משהו אחר, נגיד מינוס 3, מינוס 2, מינוס 1. בקבוצה הזאת לא קיים x שמקיים x גדול מ-0. כן? זה לא קיים, מה אני אעשה? עכשיו, אם אנחנו רוצים, תוך כדי הסימון המתמטי, להגיד מהו התחום של המשתנה, מאיפה הוא נלקח, ולא רק בעברית, בביטוי נפרד, אנחנו יכולים לעשות את זה באופן הבא. אז, אם רוצים לציין בתוך הפסוק עצמו, פסוק המתמטי עצמו, מהו התחום של המשתנה או המשתנים, אפשר לעשות זאת באמצעות הסימון של מה שנקרא שייך, שאני מניח שראיתם בקורס אחר כבר, ותכלס גם פה אולי יצאנו כבר לראות זה איכשהו, אבל שוב, זה, כל זה כאילו מפלרטט עם הנושא של קבוצות, שנראה אותו כמו שצריך החל מהרצאה 5, כמו שכבר אמרתי. למשל, אפשר לרשום לכל x ב-n, כל x שייך ל-n, x גדול מ-0, שזה פסוק אמת, או אפשר לרשום קיים x במספרים השלמים, כך ש-x נמצא בין 0 לחצי, אני אשם משהו אחר, וזה פסוק שקר, אין מספר שלם שגדול מ-0 וקטן מחצי. פסוק לא שלם, אלא פסוק שקר. אני שלם, תליה שלם פה. כמו כן, זה עניין של סימון. במקום נקודותיים, בין הקמת לבין הפרדיקט, אפשר לשים סוגריים, או... אפשר לשים גם נקודה בודדת. העיקר שזה מפריד ביניהם, כן? כל אחד שיעשה את זה כשנראה לו לנכון, אבל אפשר לעשות גם ככה וגם ככה. כן, זה למשל הפסוק הזה, והפסוק הזה אומרים חייתי אותו דבר. זאת אומרת, סימון שונה. זה עניין של סימון, זה לא משהו מתמטי. שאלות על הדברים שרשמתי פה בדקות האחרונות?
אז אני רוצה לומר דבר עושה ככה חצי די בעל פה, ואז נראה לאנחנו, לאן פנינו מועדות בהקשר של קמתים. זה הדרך הנפוצה. בסדר, זו הדרך הנפוצה לתאר פסוקים. במובן מסוים, רוב מוחלט של הטענות המתמטיות הן טענות של נחול. אנחנו נעמוד על זה גם בשבוע הבא יותר לעומק. אם מדי פעם נותן דוגמה הזאת של אם המשולש שווה שוקיים, אז זוויות הבסיס שוות. זה פסוק של גרירה. אבל הוא בעצם טענה של לכל. טענה של לכל, כי מה הוא בעצם אומר? שבכל משולש שווה שוקיים, זוויות הבסיס שוות. וגם קיים, זה קשר שנפוץ מאוד, יש מספר שככה, יש למשוואה פתרון. המילים, שוב, הם לכל וקיים. בפועל בעברית, מדי פעם נאמר אותם קצת אחרת. כן, הפסוק הזה, כן, בעברית, הפסוק בעצם אומר, כל טבעי הוא חיובי. הוא חרוז. כל מספר טבעי הוא גדול מאפס. כל טבעי הוא חיובי. ומה שאני רוצה להדגיש, מה שאני רוצה להגיד מקודם, אין פה לכל. כן, זה כל טבעי הוא חיובי. אם אתה אומר אחרת, קיים מספר שלם שהוא חיובי. כן, צריך להוסיף פה את השהוא והוא וזה כל במקום לכל. לא צריך להילחץ מהשינויים הקטנים האלה. זה עניין של תרגום תמיד. פה אני מתרגם את המשפט הזה ממתמטית במרכאות לעברית. לפעמים בתרגום צריך טיפה לשנות שהדברים ישמו הגיוניים. להגיד, לכל טבעי הוא חיובי. זה לא טוב בעברית. כל טבעי הוא חיובי, זה סבבה. הקמת זה, זה הכל הזה, כן? לא אכפת לי אם זה לכל, או בכל, או מכל, או סתם כל. תרגם את זה לפי איך זה ישמע לי נכון בעברית. אנחנו נדבר גם, לא היום, בפעם הבאה, ליצרנה של פרדיקטים. נשקיע על זה קצת יותר זמן, מאשר סתם להגיד סמל פי, סמל קיו. יש שם קצת מה להגיד. אבל אני רוצה להדגיד ששוב, אתם לא חייבים לחפש את הלכול. זה בלי הלמד, או מקום קיים, רשום, יש. לא צריך ללחץ, ככה זה כשאתם עוברים משפה אחת לשפה אחרת. אתם מכירים את זה גם מן הסתם מהאנגלית, רוב הסטודנטים מן הסתם, רוב האנשים בישראל, השפה במרכאות השנייה שלהם זה אנגלית. כמובן המון ערבית, המון רוסי וזה, אבל נראה לי שהרוב הגדול אנגלית זה השנייה שלהם. אז זאת הדוגמה, אתם יודעים, הדוגמאות המצחיקות, כן? איך אני אתרגם לאנגלית מה שהיה היה? או אם כבר, אז כבר. תרגום בוודאי הוא לא יהיה מילולי, אני צריך לשנות דברים שיהיה לי אותה משמעות. אז פה, אם מקום כל אני רושם לכל, או מוסיף את המילה הוא או משהו כזה, בוודאי שאני לא צריך להילחץ. אז מה אנחנו רוצים לעשות עם הפרדיקטים שלנו? אולי לפני זה אולי נמצא להגיד לו דוגמה נוספת, סתם לפסוק. אז כמובן, אם יש לנו כמה משתנים, כדי להפוך את הפרדיקט לפסוק, כל אחד מהמשתנים צריך כמת. למשל, בואו נשמע איזשהו משפט, גם דוגמה שאתה נותן. לכל X במספרים השלמים, קיים, לא, ככה, Y במספרים השלמים, כך ש-X קטן מ-Y. אני לא יכול לוותר על הקמת פה. אם אני עושה רק ככה, זה לא פרדיקט. מי זה Y? זה עדיין תקעתי עם משתנה. כנראה לוותר על X. אני צריך ש... לכל משתנה ומשתנה, יהיה קמת, שיאפשר לי לדבר על הפסוק. מה תכלס הפסוק הזה אומר? כן, מה בעברית? כן, פירוש הפסוק... לכל מספר שלם, קיים מספר שלם שגדול ממנו. כל x שלם, כמו y שלם, כך ש-y גדול ב-x. זה כל מה שאפשר לרשום את זה אפילו בלי המילה מספר. לכל שלם, קיים שלם שגדול ממנו. ספציפית זה פסוק אמת. כן? כל מספר שלם יש אחד גדול יותר. קחו 10 ולכם 11, קחו מיליון ולכם מיליארד. כל מספר שלם באמת יש מישהו גדול יותר, אז הפסוק הזה הוא באמת... פסוק אמת. זה רק שימו לב שאני יכול באמת לרשום עכשיו פרדיקטים שמכילים כמה משתנים, להפוך אותם לפסוקים עם קמתים, פיצוץ, צ'יל, הכל טוב, רק לדאוג שלכל משתנה יהיה קמת, אחרת זה לא אותו דבר. אני רק רוצה להעיר, זה כבר פחות חשוב לי, ואני מברת יד לפה, הוסיפו קמת, אחרת זה לא פסוק, בואו נאמר את הדבר הבא. אז אם למשתנה יש קמת, הוא נקרא קשור,
או תלוי. אם למשתנה אין כמעט, הוא נקרא חופשי. כך, פרדיקט הופך לפסוק רק כאשר כל הקמטים שלו הם מה שנקרא קשורים. יש להם כמה, כל המשתנים שלו. כל המשתנים יש קמטים. בלי, אפילו מישהו אחד שאין לו, גם פרדיקט עם 100 משתנים, אז זה לא פסוק. כל אחד ואחד צריך לקבל כמה. אז זה הבסיס. איך אני מסמן את הדברים? הערנו על יותר מדרך סימון אחת, להגיד בצד מה התחום, להוסיף את התחום מפורשות, לשים נקודותיים, לשים סוגריים. סימונים זה חשוב לזכור, זה בשבילנו. אם מבינים מה אנחנו רוצים, זה אחלה. אם אנחנו לא מבינים, סימן שהסימון לא טוב. כמובן שיש כבר סימונים שמתפוסים, יש לו להחליט בשבילנו מה שאנחנו רוצים. אם ה-N מסמן נתיבים, אני לא יכול להחליט עכשיו ש-N זה השלמי או משהו. אבל הסימונים באמת באים לעזרת חבר, ואז אם בא לי לעשות סוגריים או נקודותיים או נקודה או משהו כזה, כל אחד איך שנוח לו, זה בסדר גמור. אחרי שנתקדם עכשיו באמת, הלאה, נתחיל לראות מה אנחנו רוצים לעשות על פרדיקטים שוב. חלק בהחלט יידחה לפעם הבאה. יש שאלות על הדברים שרשמנו? תראו, משהו אינטואיטיבי אבל חשוב. אני רוצה להתקדם לקראת גם שקילויות וגם כללי הישג, נעשה כבר בבת אחת, של פרדיקטים. ואז באמת יהיה לי בסיס לוגי יחסית מוצק לקראת המשך הקורס והקורסים האחרים שאיתו. אתם עושים שני קורסים של בדידה, שני קורסים של אינפי, שני קורסים של ליניארית, קורס אחד בהסתברות, עוד קורס, כרגע לפחות שלכם בשנה בית במערכת, קורס שנקרא מתמטיקה שימושית או משהו כזה, נראה אם הוא יחזיק או יחליף אותו משהו אחר, וגם קורסי מדעי המחשב שקרובים, הרבה מהם קרובים לפה במקרים מסוימים, כמו אלגוריתמים, כמו חישוביות, סיבוכיות, מבנה נתונים וכן הלאה. ולכן טוב שיש לנו בסיס לוגי מוצק, סליחה. עכשיו, כמו שהבנו, הפרדיקטים בפועל זה מה שמדברים אותו בדרך כלל. אז זה טוב שיש לנו איזשהו בסיס לוגי מוצק, גם של שקיליות וגם של כללי עסק, שעוסקים בפרדיקטים. אבל אני אעשה את זה מעט אחרת מאיך שעשינו את את הכללי עסק והשקילויות של הפסוקים. הפסוקים ממש, אתה כדבק לטבלה, לא יקח לשום את הכל, גלון וכוח פנאי, והכללי עסק רשמנו היום כי הם מעטים יותר. מה שאני רוצה לעשות זה כאילו לחלק את הדיון לכמה חתיכות. האם אפשר, יש לי לכל X קיים Y, האם אפשר להחליף את זה לקיים Y לכל X? האם יש חילופיות כזאת בין הקמתים? האם אני יכול, מה קורה ששמים שלילה? אתם יודעים שיש דה מורגן, שאלה של וגם, שאלה של או, מה קורה ששוללים? זה גם נשמע נכון. אם אני אומר, לא כל הסטודנטים ייקשלו. זאת אומרת שקיים סטודנט שלא ייקשל. יש פה לכל, יש פה קיים, יש פה שאלה משחקת. וכך דברים נוספים. אז אני רוצה לגעת, שוב, לא רק היום, גם בהרצאה הבאה, בכמה נקודות כאלו. אולי לרשום את הדברים, להסביר את ההיגיון, להדגים וכן הלאה. ואז בסוף, כן להסתכל על הטבלה שיש בחוברת, שמתכללת את כל, גם כללי העסק, וגם השקילויות של הפרדיקטים. אנחנו בדבר נגלה שעברנו על רובם, אבל לא על כולם, אז גם נראה טבלה ונעיר עליה עוד דבר או שניים. וחוץ מזה, כמו שאמרתי לפרדיקטים בנוסף, אנחנו צריכים לדבר גם על הצרנה, על הדרכים להצריר אותם. יש לי פסוק בעברית, עם לכל וקיים וזה, איך אני רושם אותו בכתיב מתמטיקה פרדיקטים. פה עשינו דוגמאות יחסית פשוטות, וגם הלכנו בכיוון של הנה המתמטיקה, מה זאת אומרת בעברית. אנחנו רוצים לדעת גם לעשות הדבר ההפוך. שוב, הרבה, לא יודע אם רוב, אבל הרבה ממה שאמרתי עכשיו, יעשה כבר בהרצאה הבאה, אבל זה התכנול הפרדיקטים. ואחרי שסיים את זה, יש לנו דבר אחד בלוגיקה, זה שיטות הוכחה, זה כבר ממש אחלה הרצאה הבאה, אז אין סיבה לדבר על זה עכשיו. כדי להצליח לגשת ברמת ההבנה האינטואיטיבית, מי שקודם אמר ההגיונית, אל המושג, כל המושגים שנראה לפרדיקטים, אם אפשר להחליף בסדר שלהם, מה קורה כשיש שלילה וזה, אנחנו צריכים לשים לב לנקודה הבאה. אני רוצה לקרוא לזה ככה, אני אזכר לזה קמטים לעומת קשרים. זו נקודה אינטואיטיבית, למרות מה שרשום היום גם מסודר יפה, אבל אני רוצה שיהיה לנו אותה בראש, כי זה יסדר את הדברים בהמשך. במובן מסוים, פסוק מהצורה, לכל X מתקיים, כאילו PX עבור איזשהו פרדיקט כלשהו, אין לנו פה X זול מ-0 וזה, הוא בעצם הרבה פסוקים של וגם.
מה זה במרכאות? כפולות ומכופלות. הרבה פסוקים של וגם. מה? למשל, נניח שהפרה דיקט הוא ה-x גדול מ-0 שלנו, בסדר? האמת שאפילו לא חשוב מה הפרדיקט, בסדר? נניח שהתחום של x הוא... תנו לי ארבעה מספרים שאתם אוהבים. עד 2, 3 ו-4. אוקיי, כל אחד מה שאוהב, אני לא סיפר את המתן. אז הפסוק, אזי אם אתם רוצים, הפסוק לכל x פי x הוא בעצם הפסוק הבא. כל x מהתחום מתקיים ה-px, x גדול מ-0, x חיובי, לא משנה מה הפרדיקט עצמו. זה בעצם, וגם בין ארבעה פסוקים. אני יודע שאם זה נכון לכל x מהתחום, זה נכון בעצם ל-2, ונכון ל-3, ונכון ל-1, ונכון ל-4. זה בעצם אותו פסוק. לא מבחינת מה שאני אומר במלל. להגיד כל x מהתחום הוא חיובי, להגיד 1 הוא חיובי, ו-2 הוא חיובי, ו-3 הוא חיובי, ו-4 הוא חיובי. אבל מבחינת לוגית זה אותו פסוק. זה להגיד אותו דבר. באופן דומה, פסוק מהצורה קיים x כך ש-p x, נתיק נדביק נשנה, מה שצריך צריך, מי שמכיר מכיר, למה תסבל את הקציס הזה באמת? הוא בעצם, במרכאות, הרבה פסוקים של O. אותו דוגמה, בסדר? אני יכול להתיק להדביק, אז אני אעשה זאת. אם עכשיו נדבר על קיים, אז זה להגיד, יש x בתחום שהוא חיובי, שהוא בריבוע שווה 2, שהוא, לא משנה מה הפרדיקט אומר. להגיד שיש x שעבורו הפרדיקט נכון, זה כמו להגיד כן, או שאחד עושה את זה, או ש2, תזכרו, קיים זה לא אומר שיש רק אחד. אולי כמה עושים? אני אומר, קיים סטודנט שקיבל 100. זה רק שהם הרבה יקבלו 100. אבל לפחות אחד. קיים זה לפחות אחד. לכל זה כולם, פה אין אפס. אז הקיים הוא בעצם הרבה או. אי אפשר לרשום את זה מסודר ככה כשהתחום הוא כל הממשיים R נגיד. יש שם אין סוף מספרים וגם אין ביניהם סדר מובחן. בניגוד, אתה יודע, בטבעיים היית יכול להגיד פי 1 וגם פי 2 וגם פי 3 ויש 3 נקודות. איך שזה ניתן לרשום תקנים מתמטי דומה וסביר. אבל הרעיון עדיין מחזיק מים. לכל זה בעצם הרבה וגם. אם התחום הוא קבוצה עם אינסוף המספרים או איברים, אז וגם הזה יהיה עם אינסוף פסוקים. אבל עדיין, לכל זה וגם. כולם קיבלו 100. זה גם אתה וגם אתה וגם אתה, כמו הבמה הזה של אופרה ווינפרי. כולם קיבלו 100. ומישהו קיבל 100, אז או שאתה, או שאת, או שאת, או שאתה. מישהו קיבל 100. והנקודה הזאת היא חשובה לכל מה שנאמר בהמשך, כי כל אחד מהדברים שאני רוצה לומר, אני אומר אותם, יכולים להישמע הגיוניים כבר מתוך הפרדיקטים עצמם. אבל ברגע שאנחנו מתרגמים אותם לשפת הלכול וגם והאו, זה נשמע הרבה יותר הגיוני, כמובן תחת הנחה שכבר למדנו שבועיים על וגם ואו, ועל לוגיקה. אז זאת היא הקדמה לדברים שאני רוצה לומר, ועכשיו אני אתחיל לומר אותם. לכן שאלות על הדברים שאמרתי פה? אוקיי. אז דבר ראשון, אני רוצה להתחיל, מה שעשיתי קודם בעל פה, זה השלילת קמטים. נקרא לזה ככה. מה קורה לפסוק עם קמט? ומה קורה לקמט בפסוק? לפסוק שיש בו קמטים, אפשר לקרוא פסוק מחומט או משהו כזה. יש בו קמט, זה מחומט זה מוזר קצת. כאשר שמים על הפסוק שלילה. כאשר שואלים את הפסוק, שאני מדגיש לכם גם עוד שבוע שעבר, בהקשר של ה-CNF-BNF, מה זה לשלול, כשאני מדבר בשפה המתמטית של בדידה, זה לא להסביר למה לא נכון, כמו שלפעמים משתמשים בעברית, אלא לשלול זה משהו יותר פשוט, אתו לקחת את הזווית הישרה המסריחה של השלילה, ולשים אותה על הפסוק. כאשר שמים עליו שלילה. למשל, בואו ניקח איזושהי דוגמה פשוטה, אמרנו עכשיו אם הסטודנטים קיבלו 100 וזה. אז למשל,
אם נשלול את הפסוק, כל הסטודנטים קיבלו 100, או לא יודע, לכל אחת יש תיק קטן, whatever. עושה דוגמה יותר, כאילו אפשר לעשות גם זה, יותר מישהו מצחיק אותו, אז שלי אני עשיתי. מה יקרה כשאני אשים שלילה? אנחנו נקבל את הפסוק, טוב, זה די דבילי, לא כל הסטודנטים קיבלו 100. בואו נעשה פה את הלא עם אפקטים כזה, אפשר לתת אותו אדום, משהו כזה. אני חושב שזה מאוד מיותר, אבל אני לא התחלתי. סייה. הפסוק הזה שקול לפסוק הבא. יש סטודנט שלא קיבל 100. במקום יש, בוא נגיד קיים. קיים סטודנט שלא קיבל 100. פשוט רואים את השלו. להגיד בעברית, קיים סטודנט לא קיבל 100. זה מוזר. קיים סטודנט שלא קיבל 100. אבל שימו לב מה קרה לשלילה. השלילה לא נעלמה. היא עדיין פה. אבל כשהשלילה במרכאות ככה חלפה על פני הקמת, היא הפכה אותו. הלכול הפך לקיים. ואתם יכולים גם לומר לעצמכם בעברית בעל פה, כמו שאני אעשה עכשיו, שגם בכיוון ההפוך זה נכון. אם הפסוק הוא קיים סטודנט שקיבל 100, ואני שולל אותו, לא קיים סטודנט שקיבל 100, זה בעצם הפסוק, כל סטודנט לא קיבל 100. בעברית יותר נכון להגיד, אף סטודנט לא קיבל 100. שוב, העברית, כמו כל שפה אחרת, דורשת טיפה שינויים, מעבר למעבר הבסיסי של השלילה והקמת. אבל זה מה שקורה כאן. כן, באופן כללי, אפשר לומר שכאשר השלילה במרכאות חולפת על פני הקמת, היא הופכת אותו. קיים הופך ללכול, ולהפך, כמו בדוגמה שלנו. באיזשהו תיאור סכמטי, אפשר לומר מין משהו כזה. סכמטי אפשר להגיד, אם יש לי שלילה על לכל. בכלל לא, לא יודע מה בא אחר כך כאילו. כן, לכל X או whatever יש לכם עוד. לא יודע מה בא אחר כך. אז זה שקול הפסוק של קיים X, ואחרי זה באה השלילה. לא מתקיים, משהו, לא יודע. השלילה חולפת על פני הלכול, הפכה אותו לקיים. מתמטיקה, בניגוד לעברית, אני קורא משמאל לימין. ולהפך, אם יש לי שלילה, ואני שם אותה על הפסוק שיש בו קמת של קיים, לא שאני מה, מה בא אחרי הקמת. זה כמו להגיד לכול, ואז לשים את השלילה אחרי הלכול. לא משנה מה בא אחר כך. סתם בשביל הדוגמה עם פסוק אמיתי, נגיד הפסוק מקודם, נגיד זה, אני רוצה לשלול אותו, כמובן זה לא יעבוד. שם עליו ככה שלילה. למען הטעם הטוב אני שם סוגריים, אבל לא מצריך. כמו שגם פה לא, שם סוגריים. מה בעצם אני טוען? אני טוען שכשהשלילה חולפת על פני הקמתים, היא שוב הופכת אותם. ככה הפסוק הזה, השלילה שלו היא קיים X, שוב, השייך זה חלק מהקמת, זה יכול להיות גם על פני השייך, זה לא בטעות הופך את זה ללא שייך לזד או משהו כזה. והקיים הופך ללכול. כל Y בזד. אוי, נו. תעתיק אותו ככה פשוט. מתקיים ש-X קטן מ-Y, ועל זה אני שם את השלילה. כלומר, השלילה לא נעלמת, שוב, גם פסוק שרשנו בעברית. זה לא שאני שם פה שלילה, זה הופך ל... קיים סטודנט שקיבל 100. לא, קיים סטודנט שלא קיבל. השלילה נשארת על הפרדיקט עצמו. כן, בדוגמה מבינית, הפרדיקט זה X קיבל 100. ש-X, התחום שלו זה קבוצת סטודנטים. ואז לא כל הסטודנטים קיבלו 100, זה קיים סטודנט שלא קיבל. ושוב, כאן על אותו דבר אמרנו, אם קיים, שמה עליו שלילה, הופך אותו ללכול. פה ספציפית, אם כבר הגענו עד לכאן, אני אוסיף מעצמתי מקום לשאלות, אתם יכולים לרשום, זה לא עניין של כמתי בכלל, זה נטו המקרה הספציפי הזה, השלילה של X קטן מ-Y זה X גדול מ-Y, או ביתר דיוק גדול שווה. אבל את זה אני ארשום בצבע אחר, זה לא מה שבאתי להדגים. מה שבאתי להדגים זה איך השלילה במרכאות הופכת את הכמתים, זה כבר הדגמתי. אבל אני כבר אז כבר אנחנו פה, ואפשר לנסח את זה אחרת, בלי שלילה בכלל, זה עושה יותר טוב. השלילה של הפסוק, לכל שלם יש שלם שגדול ממנו, היא... קיים שלם שגדול שווה מכל השלמים.
אז תרגום בעברית, בקוצר, של הפסוק שרשמנו פה. שאלות על מה שרשמתי בדקות האחרונות? אז למה זה נכון? שוב, רשמנו דוגמה, זה נראה שזה נכון, זה אינטואיטיבית, מה זה? לא כל העם קיבלו, אז אחד לא קיבל, לפחות אחד לא קיבל. כן, אבל ברמה יותר פורמלית, אז כן, אם אנחנו חושבים על לכל כעל במרכאות הרבה וגם, ועל קיים כעל הרבה או, הדברים הגיוניים, מילה שמה שלא, אנחנו מעדיפים להשתמש בה, הדברים מובנים, כי הרי מה זה בעצם השאלה הזאת? בעצם דה מורגן, כן? הלכל שהופך לקיים ולהפך, הוא, כאשר שוללים אותו, ששוללים אותו, הוא בעצם וגם שהופך לאו. ששוללים אותו, פשוט דה מורגן. כן, למשל, אם עושים דוגמה נוספת מפורשת, כפי שרשמנו בדוגמה הקודמת, זה הפסוק לכל. וכשנשלול, אז דה מורגן יגיד שהשלילה של זה, זה השלילה של הראשון, או השלילה של השני, וכן הלאה. בואו נשאר את זה בכל זאת. בואו נשאר טיפה תלחה. למה זה של ההרצאה כבר? אני הייתי מצונן, אני מצונן. זוב, אמרתי בהתחלה גם שאתם עושים את זה, מי לסתם אתם שומעים? אמרתי בגלל זה בלילה, וגם הילדה קמה. צאו, תחיל שפוך לגר. זה זמן טוב להתחיל שפוך לגר, בואו אחר סוף השיעור. אז אני שואל את זה, אני מקבל את הפסוק ככה. מצד שני, אם אני רושם את השלילה על זה, כלומר, שם שלילה, כמו שאמרתי על זה, לא, נתקת אותו, למה נתקת אותו? נתקת אותו, אוקיי? לפי מה שאני טוען, זה שווה לקיים, נכון? קיים X, שעבורו לא מתקיים, PX. ומה זה קיים? קיים זה אכן O. כמו שרשמנו מקודם, זה באמת אותו דבר. אולי יש עוד פעם פורשות, סליחה, בלי זה. זה אני אעתיק. וכאן, ואכן, השלילה של לכל זה כמו הקיים כך שלו. שניהם אומרים אותו דבר, או שפי 1 לא נכון, או שפי 2 לא נכון, או שפי 3 לא נכון, או שפי 4 לא נכון, ובדיוק באותו אופן, להפך, אני יכול לשלול את הקיים, ולראות שזה היה... שלילה של הלכול, כמו שתיארנו. זאת אומרת, זה נקודה ראשונה, סיפור של שלילת כמתים, מה קורה כששמים שלילה על כמת, וזה בעצם נובע ממה שאנחנו מכירים על דה מורגן, שאם אני חושב בראש שלי, אינטואיטיבית עושה התאמה בין לכול לבין קיים, ובין קיים, סליחה, בין לכול לבין וגם, ובין קיים לבין או, אני מקבל את הסדר הזה. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים. יש אופציה לשלול רק נגיד לצורך הדוגמה הקמת אחד, כאילו בדוגמה שעשית, אתה כאילו שולל את כל האגף של ה... כאילו של השמאל, של הקמתים. אז יש כאילו איזה אפשרות, אם במידת הצורך כמובן, כאילו לעשות את זה פר קמת, משהו כזה, יש איזה משחק עם זה? זה יהיה פשוט פסוק אחר, כן? זה לא יהיה השאלה של הפסוק המקורי. במקום להגיד... לכל x קיים y, אני אגיד קיים x, קיים y, זה כבר מישהו אחר לגמרי. אז אני לא רואה סיבה שאני רוצה לעשות משהו כזה. הבנתי. שאלות נוספות, חברים. אוקיי. אז אני רוצה... להתקדם לנקודה הבאה על פרדיקטים, זה אפשר לקרוא לזה הסדר ביניהם, אם אתם רוצים. יותר נכון, נקודה הבאה על כמתים. כן, הסדר בין כמתים. בפשטות, השאלה היא כזאת. האם אפשר להחליף את הסדר בין שני כמתים?
אז כשיש לנו שמדובר בכמתים שונים, כלומר אחד לכל ואחד קיים, אי אפשר לעשות זאת. מה כלומר אי אפשר? יכול להחליפי, נחלפתי. הכוונה היא שאם מחליפים את הסדר בין הכמתים, יכולים לקבל פסוק אחר שלא שקול הפסוק המקורי. סתם יש הדוגמה, בואו ניקח את הפסוק שלנו. למשל, הפסוק הזה אומר, כמו שכבר אמרנו, שלכל מספר שלם יש מספר שלם שגדול ממנו, והוא פסוק אמת. שהוא באמת, לכל, כמו שכבר אמרנו קודם בעל פה, לכל מספר שלם יש מישהו גדול יותר. בכללי, כל x אפשר לקחת את x ועוד אחד. תמיד יש שלם גדול יותר. לעומת זאת, אם נחליף את הכמתים ונקבל את הפסוק הבא, קיים ל-EY, שייך ל-Z, כך שלכל X ב-Z מתקיים X קטן מ-Y, נקבל את הפסוק, הפסוק שקיבלנו, מה הוא אומר בעברית? שקיים מספר שלם, קיים Y, שלכל X, X גדול מ-Y, שגדול יותר מכל מספר שלם אחר. שזה לא נכון. זה תכלס די ההפך מהפסוק שנמצא שורה מעל. זה אומר שלכל שלם, אני עושה יותר בדיוק, עם הסימון בתחילה, לכל שלם, יש שלם שגדול יותר. זה אומר שיש שלם, כך שלכל שלם, Y גדול יותר. כלומר, מספר שגדול יותר מכל מספר אחר. זה פסוק שקר. אז אנחנו רואים שהחלפה של סדר הכמתים היא בעייתית, כשמדובר בשני כמתים שונים. אבל לעומת זאת, זה מהצד השני של המטבע, כשמדובר בשני כמתים זהים, אפשר להחליף את הסדר ביניהם. כלומר, לא משנה מה... מהו הפרדיקט P של XY, מתקיים שלכל X, לכל Y, PXY, שקול הפסוק לכל Y, לכל X, ואותו דבר אם קיים. נעשה את זה גם, exists X, exists y, לא מעצבן את זה, pxy, זה שקול לקיים y, קיים, קיים x, כך של pxy. אם זה אותו כמת, אז זה עובד. מה במרכאות? ההיגיון מאחורה, למה זה נכון? יכולים להסתכל שוב. עוד פעם, אותו משפט, אכן. אם אנחנו חושבים על לכל כעל הרבה וגם, ועל קיים כעל הרבה או, הדברים מובנים. כשיש לי את אותו הקמת, יש לנו, או ביחד בסירה הזאת, את אותו הקמת, יש לנו בעצם את אותו הקשר הרבה פעמים. לכל X ולכל Y. אתה יודע, לצורך הדוגמה. נראה עכשיו אני טוען טענה כזאת. כל סטודנט וכל סטודנטית יעברו את המבחן. זה הרבה וגם. גם את וגם אתה וגם אתה וגם את תעברו את המבחן. ברגע שנדובר בווגם, אני יכול להחליף את הסדר איך שבא לי. סוף הרצאה לפני שבועיים, קראנו לזה חילוף או חילופיות או whatever, איך שהטבלה שם קוראת לזה. P וגם Q, Q וגם P. אז מה זה שאני אם אני שם, אומר, סטודנטים, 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 וגם סטודנטיות, סטודנטיות, או להפך? סטודנטיות, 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 וגם סטודנט, סטודנט, סטודנט. אותו דבר. אנו יודעים שכאשר יש לנו רק וגם או רק או, אפשר להחליף את הסדר בין הפסוקים ככל שנחפוץ.
לעומת זאת, מצד שני, on the contrary, כאשר יש לנו וגם ואו, אי אפשר להחליף את הסדר ביניהם. P וגם Q או R, זה לא בהכרח שקול ל-P או Q וגם R. לא יכול להחליף את הסדר בין ה-O לבין ה-וגם. יש תכונה של פילוג שעושה את זה, אבל היא לא מחליפה את הסדר, היא פותחת סוגריים באופן אחר לגמרי. אז כשיש לי לכל וקיים, אני שוב, אם אני חושב עליהם כעל O ועל וגם, אין לי שום סיבה לצפות שזה יתחלף. עשינו דוגמה מפורשת, ראינו שזה לא אותם פסוקים, זה שקר, זה אמת. אבל כשלאותה, אותו הקמת, אז דברים בהחלט מסתדרים. שאלות על הדברים שאמרתי פה בסדר בין קמתים, חברים. אז תראו, אני אומר עוד דבר אחד. אפשר לשאול את השאלה המעניינת הבאה. מה קורה אם יש לי יותר משני קמתים? בסדר, יצור לך דוגמה. נניח שיש לי בפסוק שלושה קמתים. לכל, קיים, ושוב פעם לכל. האם במצב כזה אני יכול להחליף בין שני הלכל? כלומר, לכל X קיים Y לכל Z, זה כמו לכל Z קיים Y לכל X, או שברגע שיש לי כבר בתוך הפסוק שני קמתים שונים, אפילו בין אותם הקמתים אני לא יכול להחליף. עובדה שיש שם קיים, מרעילה את כל הבאר של הפסוק, אני לא יכול כבר להחליף גם בין אותם הקמתים. נראה לי אפשר להחליף. נשאל את השאלה, אני אתן גם משפט זה, אבל אני רוצה לומר שאני לא רוצה להגיד, לא רוצה לדבר על התשובה, תחשבו לזה סתם בעצמכם, ככה קרה כאקסטרה. השאלה חורגת קצת. נראה שאנחנו רוצים בפועל לדבר על פרדיקטים בקורס שלנו, אבל תחשבו על איזושהי דוגמה שבאמת דורשת שלושה קמתים. למשל, לכל סטודנט קיים המרצה שהסטודנט אוהב את כל הקורסים שלו. אז שלושה קמתים. כל סטודנט קיים מרצה שהסטודנט אוהב את כל הקורסים של אותו מרצה. אם אני אהפוך את הקמתים, גם בעברית, שמה, איך אני בכלל אעשה את זה בעברית, כן? לכל הקורסים קיים מרצה, כך שכל סטודנט אוהב אותו. זה משפט אחר, כן? אז בפשטות, טוב, נתנו ככה בעברית ממש בקצרה תשובה, בפשטות, ברגע שבפסוק עצמו יש קמתים שונים, גם בין אותם הקמתים, אותו לכל ואותו קיים, אני לא יכול להחליף. אם יש לי הרבה פעמים לכל, כל סטודנט אוהב את כל המרצים בכל הקורסים, אז אני יכול להחליף איך שבא לי. בכל הקורסים, כל הסטודנטים אוהבים את כל המרצים, כל המרצים בכל הקורסים נאהבים על ידי כל הסטודנטים, שוב, אם אני אוכליף את הסדר, צריך שאותה עברית קצת, אז זה אותם פסוקים. אבל ברגע ששם הקיים, כמו שראיתם, גם החלפה בין הלכול היא לא מספיקה, לא אסורה לנו, בוא נגיד לך, קולים פסוקים עם משמעויות שונות. שאלות על מה שאמרנו פה, חברים. טוב, כמובן שאפשר להמשיך עוד לדבר על קמתים, יש לנו כמובן עוד 2.5 דקות, אבל הנקודה הבאה, מן הסתם, לא תיקח רק 2.5 דקות, זה כמובן בנקר ברזל, לא רוצה להתעכב מעבר ל-1.5, כמובן שאלות, אפשר לשאול ככה אחר כך שאלות. אז בואו נסיים להיום, הספקנו בגדול, וגם די בקטן, במקביל לשוב מה שקרה בהרצאה 3, בסמסטרים קודמים. למישהו שאלות על הדברים שעשינו היום, חברים? משהו טכני, בירוקרטי, מעבר לקורס עצמו? טוב, שמור אתכם, תהיו לי בריאים. אני רק עוד איך כשמורה ייפגש בשבוע הבא, כמו שכבר אמרתי, אתם גיבר את הדריל פחות או יותר. תליך שזה מוכן, יהיה של כמה שעות, יש שם גם דקת נרות וזה, אבל לא יודע שזה יפריע לי במיוחד. אז אני מאמין שנגיד בשש כבר, לא יודע, כזה דברים יהיו מוכנים, גם ההקלטה, גם הסיכום, אבל שוב, הכל מקושר לדברים שאני קודם במודל, אנחנו לא חייבים להצמד דווקא למה שאמרנו פה. הזדמנות אחרונה, יש לי מישהו שאלות? האמת, יש לי שאלה קטנה, לא קשורה לנושא כרגע. כן. יש לך גם כאילו הרצאות כאלו, סתם דוגמה באינפי, או בליניארית, נגיד בספציפית, אבל כאילו שבתוכן של המכלל למינל כזה? יש אינפי, אני אגיד לך ככה. מאז הקורונה יש את ההקלטות. כלומר, קרוב כבר לארבע שנים, בערך ממרץ 20. לפני כן, אם היה משהו, אז כבר זה נמחק. לא לימדתי אינפי בשנים האחרונות, יש לי תרגול, היה לי את האינפי 3, אבל סגרו אותו. אין יותר את הקורס הזה.
אז אני בדרך כלל מניח פרחים, מניח זר שם על הקבר שלו, אבל לא מלמד אותו יותר, כן, את הקורס הזה. אין לי אינפיה, יש לי ליניארית, יש לי הרצאות. יש לי הרצאות ליניארית 1, יש לי הרצאות ליניארית 2, שגם תרגולים ליניארית 2 נראה לי. אפשר פשוט להיכנס ל... אז זה אולי קצת הרבה, יש כאילו בזה, ביוטיוב אתה נכנס לערוץ, יש לך פלייליסטים. אז אפשר לחפש שם את הפלייליסטים, לראות אותם, אבל בגדול, בדידה 1 יש לי הרצאה, בדידה 2 יש לי הרצאה ותרגול, לינארית 1 יש לי הרצאה, לינארית 2 הרצאה ותרגול, אינפי אין לי בכלל, של המכללה, יש לי אולי אינפי 2 ותרגול, גם זה לא, זה כבר שירות הקורס, זה אפילו את זה אין לי, והסתברות יש לי הרצאה. זה כבר סמסטר ב' או סמסטר ב' או משהו כזה, הלכתי קצת לאיבוד, שאלה שלך יש לי לינארית 1, ואין אינפי 1. גם זה רק הרצאה. סגור, תודה. יש שאלות נוספות? ושוב אני אאחל לכם שתשמרו על עצמכם פתומים בריאים, ואם הכל הולך כשורה, נפגש בשבוע הבא. תודה רבה אלעד. תודה רבה. ביי, תודה רבה. ביי, תודה.